השם, שבוע שעבר התחלנו תורה ו' בליקוטי מוהר"ן והזכרנו שזו תורה שנוהגים כבר הרבה שנים בברסלב ללמוד אותה בחודש אלול, מכיוון שבתוך התורה רבנו כותב את הכוונות של חודש אלול, ולמעשה רבנו מכניס את כל עניין התורה בתוך הכוונות של חודש אלול, שבכללות, בכלליות, אז למעשה זה התורה של התשובה. הכוונה שאנחנו אומרים התורה של התשובה שמלמדת אותנו יסודות ודרכים והבנות מאוד עמוקות בכל המושג של העניין של התשובה. והתורה הולכת על הדרך הזאת. לקראת סוף התורה רבנו מסביר איך כל זה נכנס בכוונות. כשאנחנו אומרים הכוונות, הכוונה, מה שרבנו הרי הקדוש גילה סודות, שזה נקרא כוונות וייחודים לעשות בכל זמן בזמן, אז רבנו מלביש את כל התורה בתוך הכוונות של חודש אלול של רבנו הרי הקדוש. בתחילת התורה רבנו אומר, קצת התחלנו לדבר על זה שבוע שעבר, נזכיר את זה ונסכם ונמשיך. רבנו אומר בתחילת התורה שכל אדם צריך למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. ומי שזוכה לקיים את זה, למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום, אזי הוא זוכה לכבוד אלוקים. אבל אם אדם מחפש את כבוד עצמו ולא מחפש את כבוד המקום, אז יכול להיות שהוא יזכה לכבוד. יכול להיות שהוא יצליח, הוא מספיק חכם, ובא עצה ותושייה שיכבדו אותו. אבל רבנו אומר, אז הוא יזכה לכבוד מלכים. וכבוד מלכים, כתוב על כבוד מלכים, כבוד מלכים חקור דבר, ואז כל אחד שואל מדוע הוא ראוי לכבוד הזה ולמה מכבדים אותו, ועל ידי זה שחוקרים למה הוא ראוי לכבוד, על ידי זה מבזים אותו. אבל כבוד אלוקים נקרא אסתר דבר, זה אף אחד לא שואל על הכבוד הזה. מי שזוכה, צדיקים שזוכים לכבוד הזה, אף אחד לא שואל על הכבוד הזה, ועד רבה, וכולם מכבדים את האדם שזוכה לכבוד אלוקים. אבל נסביר קודם כל את המושגים, שני המושגים היסודיים, כבוד מלכים וכבוד כבוד אלוקים. מה רבנו מתכוון? כי כל עבודתנו בעולם זה לזכות, לשאוף לכבוד אלוקים ולא לכבוד מלכים. כבוד מלכים, פירוש הדבר, שבני אדם מכבדים מישהו, הוא הצליח להיות פוליטיקאי טוב, סגן ראש הממשלה, כל שכן אם הוא הצליח להיות ראש ממשלה. אם הוא הצליח להיות ראש ממשלה, בעצם זה עיקר הכבוד בארץ, לא? אולי הנשיא יותר, זו השאלה, מנכ"ל חברת חשמל וכן הלאה. אדם שואף, אדם פועל, בעצם שאנשים ידעו, תראה לאן הגעתי, תראה מה עשיתי וכן הלאה. כל זה נקרא כבוד. כבוד בני אדם, כבוד מלכים, ועל כבוד כזה תמיד יחקרו על הבן אדם הזה, ולא רק זה, הוא יקבל כבוד, אבל על כל כבוד שהוא יקבל, הוא יקבל פי 10 ביזיונות על הדבר הזה. תכף נראה גם למה. זה, יש בזה חוק. אדם שזוכה לכבוד מלכים, אומר רבנו גם, הוא יבזו אותו על זה. אבל כבוד אלוקים זה עניין אחר לגמרי. כבוד מלכים, כתוב בזוהר הקדוש, המילה כבוד, מה זה המילה כבוד? אור. כבוד זה אור. כבוד אלוקים זה אור אלוקים. כוונה שאדם שואף ומחפש את הדרך איך אני אזכה לזכות שבתוכי יאיר אור השם. אז זה כבוד אלוקים, זה נקרא השראת השכינה בתוך האדם. למעשה, כשרבנו מתחיל את כל התורה של התשובה והמושג הזה, זה כמעט כל עבודתנו בעולם הזה, זה לחפש ולראות איך אנחנו מתרחקים מכבוד מלכים, ואיך אנחנו זוכים לכבוד אלוקים. כבוד אלוקים זה התכלית שלשם כך באנו לעולם. הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל תורה ומצוות כדי שנזכה לכבוד אלוקים. מה הכוונה? הכוונה שאנחנו לומדים תורה, אנחנו מקיימים את המצוות כדי לזכות להשראת השכינה בתוכנו. השראת השכינה בתוכנו זה הכוונה שאדם ירגיש בלב את האהבה, את היראה, את הדבקות, את הקשר עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא כבוד אלוקים. אז כל ימינו זה, אנחנו צריכים לשאוף לזה. רבנו אומר שהמניעה הגדולה ביותר מלזכות לזה, כי היצר הרע עובד כנגד זה.
כלומר, בעצם תיקון העולם זה על ידי כבוד אלוקים, שכל יהודי יזכה לכבוד אלוקים, זה השראת השכינה בתוכנו. זה כמו שכתוב בפרשת תרומה, ועשו לי מקדש ושכנתי, איפה שכנתי? בתוכם ולא בתוכו. כל העניין של הבית מקדש זה צינור, זה דרך להשראת השכינה בתוכנו. השראת השכינה בתוכנו זה הכוונה להרגיש בלב את האהבה לקדוש ברוך הוא, את היראה מפני הקדוש ברוך הוא, את זהירת הרוממות, בושה, העיקר זה, הכוונה זה להרגיש קשר וחיבור עם הקדוש ברוך הוא בתוך הלב. ובאמת כשזוכים לזה, הצדיקים שזוכים לזה, אין תענוג ואין נועם יותר גדול מזה. שכל תענוגי העולם הזה מתבטלים כאפרא דארעא ליד התענוג הזה. והעבודה שלנו, העבודה שלנו זה לברר את הנקודה הזאת. בינתיים, היצר הרבה ומפתה אותנו. והוא עובד, הוא עובד קשה, וזה אנחנו חייבים להגיד, רוצים לתת לו צלש ולשלוח אותו, שישחטו אותו, שיעזור אותנו במנוחה, אבל מעתיים עוד לא, והוא עובד קשה, 24 שעות כפול 7, או גם בשבת הוא לא נח, 24 שעות כפול 7, הוא עובד, היצר הרע, מה הוא רוצה למנוע את כבוד האלוקים, הוא רוצה למנוע מאיתנו את השראת השכינה, ולשם כך הוא נברא, לשם כך הוא נברא ואנחנו נאבקים, המאבק שלנו זה בעצם כנגד היצר הרע שעושה את הכל כדי למנוע את השראת השכינה, את הקשר ואת ההתחברות שלנו עם הקדוש ברוך הוא. יש לו הרבה דרכים, הרבה דרכים יש ליצר הרע להסיט אותנו, למנוע מאיתנו, לבלבל אותנו בדרך, איך לזכות להשראת השכינה בתוכנו. אבל פה רבנו מתחיל את התורה הזאת למעשה במניעה הגדולה ביותר. ולא תמיד אנחנו שמים לב שזה המניעה הגדולה ביותר. לפעמים נדמה לנו שהמניעות הן אחרות. אבל באמת מה שרבנו מתחיל פה זה המניעה הגדולה ביותר. כי רבנו מתחיל את התורה בלשון הזאת. זה התחלת התורה. כי צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. צריך לדעת היצר כל הזמן. כמו שמישהו סיפר לי, הוא קנה מכונית. אז הוא אמר לי שיש שם כבר כל מיני פונקציות מובנות בתוך המכונית. הוא הסביר לי, יש כבר דברים מובנים בתוך המכונית. אמרתי לו, למדתי ממך דבר גדול. אנחנו גם באים לעולם הזה מובנים. יש בתוכנו תוכנות מובנות כבר בתוכנו. התוכנה הבסיסית המובנית בתוכנו, שאנחנו מחפשים כבוד. לכן רבנו אומר, כל החיים צריך לעבוד למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. אז צריך לדעת שאדם לא יחלש בדעתו. באנו מובנים עם התוכנה הזאת שאומרת לנו לרדוף אחרי הכבוד. והעבודה שלנו זה להילחם כנגד זה, כנגד הרצון הזה, כנגד הפיתוי והסתת היצר הרע שכל הזמן מפתה אותנו כנגד זה. ככל שזוכים דווקא לעבוד, לברר את הנקודה הזאת, למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום, על ידי זה זוכים, זה היסוד הראשון. רבנו מסביר עוד כמה וכמה יסודות. היסוד הראשון, המהלך הראשון רבנו אומר, לזכות בכבוד אלוקים זה השראת השכינה, זה על ידי שאדם זוכה למעט בכבוד עצמו. בפשטות, שבוע שעבר קצת תארחנו בזה, בפשטות, מה זה למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שאדם יסתכל בכל דבר ודבר, ויכוון לעשות רצון הקדוש ברוך הוא בדבר הזה. אם יש בזה רצון השם שיעשה, אין בזה רצון השם שלא יעשה. יש לו ספק שיברר את הספק הזה, על ידי התורה, על ידי חברים, על ידי שהוא שואל צדיקים וכן הלאה, מברר, יש בזה כבוד השם, יעשה, אין בזה כבוד השם, אז אם לא חייבים, אז נמנעים לי לעשות את זה. פירוש הדבר שאנחנו משתדלים בתוך החיים שלנו, בתוך המציאות שלנו, על ידי ההתבוננות, על ידי המחשבה, על ידי התפילה, על ידי שיחות, אנחנו משתדלים לחפש ולראות מה השם רוצה, איך אנחנו יכולים לכבד אותו ולעשות את רצונו ולא רצוננו, לבטל את רצונו מפני רצונו, וככל שאנחנו זוכים לבטל את רצוננו מפני רצונו של הקדוש ברוך הוא, על ידי זה אנחנו זוכים, על ידי זה אנחנו זוכים לכבוד אלוקים. פירוש הדבר, הכלל הוא כך, ככל שאדם זוכה למעט בכבוד עצמו, זוכה להרבות בכבוד המקום. יש צדיקים גדולים שהיו מוכנים לקבל על עצמם ביזיונות וכל מיני שפלות וכל מה שעבר עליהם, ותמיד היו שמחים בזה. למה הם היו שמחים בזה? כי הם ידעו שהביזיונות שאדם מקבל, זה עוזר מאוד מאוד לאדם, כמו שמיד רבנו אומר את זה, זה מאוד עוזר לאדם להגיע לכבוד המקום, להרבות בכבוד המקום ולמעט בכבוד עצמו. זה סגולה. דרך נראה את זה בהמשך, זה סגולה, מי שרוצה סגולות להצלחה בחיים, לכל השפע, לכל הברכה, שיתפלל שמדי פעם, לא הרבה, כי זה לא, אי אפשר להחזיק מעמד בהרבה, אבל לפחות קצת, קצת ביזיונות, שמדי פעם בפעם, הקדוש ברוך הוא יזמן לו מישהו שיבזה אותו. אז זה עוזר מאוד לאדם להרבות בכבוד המקום ולמעט בכבוד עצמו. אז זה היסוד הראשון שרבנו אומר פה בתורה,
שהיסוד הראשון זה למעט בכבוד עצמנו, ועל ידי זה זוכרים לכבוד אלוקים. וכבוד מלכים זה דבר שתמיד מבזים אותו. לפני כמה שנים שאל אותי איזה יהודי שאלה מארצות הברית, והוא אמר לי, אתה יודע, אני לא מבין משהו בארץ. אמרתי לו, מה? אומר, תראה, אני גדלתי, התחנכתי בארצות הברית, שם אדם היה נבחר לתפקיד ציבורי, הוא היה גר בניו יורק, הוא היה ראש עיריית ניו יורק, כל שכן נשיא ארצות הברית, היה נבחר, אתה יודע איך מכבדים אותו? איך מדברים בכבודו של הנשיא, של... זה לא, לא יבזו, אולי ביקורת, אבל הכל זה בדרך כבוד. אומר, מאז שהגעתי לארץ, אני רק שומע, כל שר בממשלה, כל שכן ראש הממשלה, זה היה כבר לפני כמה שנים טובות, אומר, רק מבזים אותו, כל היום רק מבזים אותו. אומר לי, תגיד, מה קורה בארץ? למה מבזים אותו? אמרתי לו, זה התורה של רבנו. אז אמרתי לו, זה התורה של רבנו. אומר, לגויים, הגויים, המהות שלהם זה כבוד מלכים, אין להם כבוד אלוקים. גוי, אין לו נשמה של כבוד אלוקים. המהות שלו, הוא זכית לכבוד, הגוי אומר ככה, הגויים אומרים ככה, זכית לכבוד מלכים, אתה ראוי לזה, מכבדים אותו. אמרתי לו, אבל יהודים, תדע לך, יהודים לא יכולים לכבד כבוד מלכים. ברגע שהם רואים איזה ראש ממשלה, איזה שר, ראש עירייה, או לא משנה, כל תפקיד, באדם רודף אחרי הכבוד, מיד, מצד הנשמה היהודית שלו, הם חייבים שלהם, הם חייבים לבזות אותו. כי הם רוצים באמת שיקום המנהיג שהוא כולו כבוד אלוקים, כמו משה רבנו, כמו רבי שמעון בר יוחאי. שזה, הכל זה השראת השכינה, וזה לא בא בכלל מאיזה פוליטיקה או מאמצים של העולם הזה. משה רבנו, ומשה רבנו חיפש כבוד כלשהו, נהפוך הוא, או שבוע ימים, הוא אומר לקדוש ברוך הוא בסנה, אל תשלח אותי, תשלח את אהרון, תשלח את פנחס, תשלח כל מי שתשלח בעולם, יותר טוב ממני. אתה חושב שכולם יותר טובים ממך? ככה הרמב"ן כותב, שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, כל אדם בעולם שתשלח אותו להניג את עם ישראל ולגאול אותם יותר טוב ממני. הקדוש ברוך אמר לו, אתה בטוח שזה מה שאתה חושב? אמר לו, כן, אני יודע את זה. אמר לו, אם כך, אתה ראוי להיות הגואל. אתה ראוי להיות המנהיג של עם ישראל. אם אתה חושב שאתה הכי גרוע, זה סימן שבאמת אתה ראוי. אנחנו רואים היום בפוליטיקה, עדיין הדעת של משה רבנו לא כל כך התנוצצה בהם. צריך אולי ללמד אותם, שיתחילו להרגיש איפה הם נמצאים. אז זה מה שרבנו אומר פה ביסוד, ביסוד של התורה הזאת. ידוע, לא יודע לכם, הזכרנו את זה שבוע שעבר, אבל ידוע שיש קושייה של השפת אמת. השפת אמת מקשה על משנה בפרקי אבות. כתוב במשנה, כל הרודף אחרי הכבוד, הכבוד רודף, בורח ממנו. כל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. שהקשה למשנה הזאת, השפת אמת, כזאת קושייה. אומר השפת אמת, התחלת המשנה אני מבין, סוף המשנה אני לא מבין. אומר, התחלת המשנה כתוב שכל מי שרודף אחרי כבוד, הכבוד בורח ממנו. אומר השפת אמת, אני מבין, באמת לא, הוא לא ראוי לכבוד. טוב שהכבוד בורח ממנו, אני מבין למה הכבוד בורח ממנו. אבל אומר, את הסוף של המשנה אני לא מבין. סוף כל סוף יש איזה יהודי צדיק שבורח מהכבוד. למה הוא צריך להיענש שהכבוד רודף אחריו? עד רבה. הסוף כל סוף יש יהודי שבורח באמת מהכבוד. כתוב במשנה, בורח, הכוונה באמת בורח. לא כאילו בורח, באמת בורח מהכבוד. למה הוא צריך להיענש ולסבול שהכבוד ירדוף אחריו? הרי באמת מדובר ביהודי שבאמת לא רוצה כבוד. למה הכבוד רודף אחריו? זה קושייה של השפת אמת. אז הוא, כמו שאומרים, הוא מקשה והוא מתרץ. אז הוא אמר, השפת אמת, הכבוד יש לו מקום. לכבוד יש איזשהו מקום. מה, איפה המקום של הכבוד? מי הוא זה מלך הכבוד? השם הוא מלך הכבוד. הכבוד רוצה תמיד לחזור אל הקדוש ברוך הוא. כשהכבוד רואה שיש איזה יהודי שבורח ממנו, הוא אומר, היהודי הזה הרי לא רוצה אותי, נכון? אז אם אני ארדוף אחריו ואני אשיג אותו, מה הוא יעשה איתי? הוא יחזיר אותי מיד לקדוש ברוך הוא. לכן הכבוד רודף אחרי מי שבורח ממנו. כי הכבוד יודע שברגע שהוא ישיג את היהודי הזה, היהודי לא רוצה אותו, אז ישר יחזיר אותו לקדוש ברוך הוא. זה תיקון העולם. כל תיקון העולם זה להחזיר תמיד את הכבוד לקדוש ברוך הוא. אז זה מה שרבנו אומר, וזה נקרא כבוד אלוקים, ועל ידי זה זוכה האדם, שככל שזוכים לברר את זה ולתקן את זה יותר, זוכים יותר לכבוד אלוקים, שזה נקרא השראת השכינה. שאדם מרגיש בלב, על האהבה, עירה, דבקות, קשר, חיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה כל זה הבחינה שנקראת כבוד אלוקים. זה למעשה התחלת התורה. ומשיך רבנו ואומר, ואי אפשר לזכות לכבוד הזה אלא על ידי תשובה. ועיקר התשובה שישמע בזיונו ידום וישתוק. והשתיקה זה בבחינת כתר, בבחינת אקיה. אז הבן אומר, לפני שאדם עושה תשובה, אזי הוא בבחינת הסתרת פנים, והדמים שבחלל השמאלי,
עדיין בתוקף ועוז, ובשביל זה באים אליו ביזיונות בשפיכות דמים, ועל ידי שאדם זוכה לשתוק על כל הביזיונות שעוברים עליו, הופך דם לדום, ויהיה מן השומעים חרפתם ואינם ישיבים, ולא ידקדק על ביזיון כבודו, וכשמקיים דום לשם, אז הקדוש ברוך הוא מפיל לו חללים חללים. ואומר רבנו, ועל ידי זה זוכה להיות אדם היושב על הכיסא. זה למעשה ההמשך של התורה של רבנו. עכשיו יש פה הרבה מאוד יסודות במה שרבנו אומר, ונתחיל לראות דבר דבר. דבר ראשון רבנו אומר, לזכות לכבוד אלוקים אי אפשר אלא על ידי תשובה. כבוד אלוקים, אמרנו קודם, זה השראת השכינה באדם. צריך לדעת כלל ויסוד גדול מאוד. השראת השכינה זה הכוונה אור השם מאיר באדם. ואור השם שמאיר בתוכנו הוא מאיר בבחינת מוח ולב. מוח זה מחשבות של תורה, מחשבות של חוכמה, מחשבות של הבנה אמיתית, והלב זה מרגישים, הרגשות של קדושה. הרגשות של קדושה, פעם אמרנו, האהבה שבקדושה, אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל, יראת השם, יראת תלמידי חכמים, יראת הצדיקים, והכיסופים והדבקות שאדם מרגיש בקדוש ברוך הוא. כל זה בכלליות נקרא השראת השכינה שבאדם. עד כמה אנחנו יכולים לזכות? אנחנו מבינים שיש הבדל בינינו לבין צדיק גדול, רבי שמעון בר יוחאי, מדי יש הבדל בינינו לבינו, כמה זכינו להשראת השכינה. רבי שמעון בר יוחאי אומר בסוף, בעידר הזוטה, בסוף ימי, אומר רבי שמעון, בחד הקטירנה התקטרנה, קשר אחד נקשרתי, מדרגה מאוד גבוהה של השראת השכינה, של דבקות בקדוש ברוך הוא. אז יש הבדל בינינו לבינו, מן הסתם יש איזה הבדל, לא הרבה, אבל יש קצת הבדל בינינו לבין רבי שמעון בר יוחאי. כמה קילומטרים טובים יש בינינו לבינו. כמה יש לטפס בזה? כמה אפשר לזכות להשראת השכינה? כמה מדרגות? ננסה להעריך, כמה מדרגות יש בזה? כתוב בספרים הקדושים, דבר פלאי על הדבר הזה, שכמעט אי אפשר להבין את זה. שימו לב, יש אין סוף מדרגות, יש אין סוף זמן שאנחנו נזכה להשראת השכינה, ולמעשה יבוא משיח צדקנו, נתחיל את האלף השביעית, הרי זה נעלה לאלף השמינית והתשיעית והעשירית, ואחר כך למאה אלף הראשונים, ואחר כך למיליון הראשון, ואחר כך למיליארד הראשון, וכל הזמן יהיה עוד ועוד עליות עד אין סוף. אי אפשר להבין את הדבר הזה. זה דבר שאנחנו לא יכולים להבין, את הדבר הזה שאין סוף זמן, ואין סוף מדרגות בלעלות בקשר ובחיבור ובדבקות עם הקדוש ברוך הוא. ולכן, מכיוון שבאמת אין ספור יש בדבר הזה, אין ספור מדרגות, עכשיו אומר רבנו, כדי לזכות כל פעם לבחינה חדשה, זה אי אפשר אלא על ידי תשובה. זאת אומרת, אז אם כך יוצא מכאן, שכמה זמן אנחנו צריכים לחזור בתשובה, עד מתי לחזור בתשובה? מה? אין סוף. אבל אם אנחנו נסתכל, אז נכון, עכשיו אם נסתכל על המציאות שלנו בעולם הזה, בעולם הזה עד מתי צריך לחזור בתשובה? מה אתם אומרים? מה 48? עד שהם מסתלקים. אז אני אספר לכם משהו, יש בזה מחלוקת. יש מחלוקת בין רבנו, רבי נחמן מברסלב, לבין הגאון מווילנה. אתם יודעים, אני לא יודע אם אתם מכירים את הליטאים, אבל הליטאים תמיד יותר מחמירים מהחסידים. גם בזה. גם בזה הגאון מווילנה יותר החמיר. רבנו אמר, הניסיון של האדם, וצריך לחזור בתשובה, עד הרגע שאדם שוכב עם הרגליים אל הדלת. משכיבים את הנפטר עם הרגליים לדלת. עד אז צריך לחזור בתשובה, רבנו אומר. הגאון מווילנה אמר, לא, זה לא מספיק. עד שסותמים את הגולל בקבר, עד אז האדם צריך לחזור בתשובה. לכאורה לא מובן. למה הגאון מווילנה מחמיר יותר מרבנו בזה? אומר רב חיים מוולוז'ין, התלמיד הגדול של הגאון מווילנה, אומר שהגאון מווילנה אמר לו שיש יצר רע מיוחד בשעה שהם הולכים את האדם בהלוויה, הלוויה שלו עצמו. הוא רואה שמגיעים הרבה אנשים להלוויה, אומר, הוא מתגאה כמה אנשים הגיעו להלוויה שלי. לכן, לפי הגאון מווילנה, אפילו אז צריך לעשות תשובה. כל זה, זה סיפור אמיתי, רק אמרנו את זה קצת בבדיחות כמובן בדבר הזה, אבל מכאן אנחנו רואים כל עוד האדם בעולם הזה צריך לחזור בתשובה. ועד רבה, אפילו צדיקים גדולים, אפילו משה רבנו, כל הצדיקים צריכים כל הזמן עוד נקודה של תשובה. ועל ידי התשובה שאדם עושה, תראה לי רגע מה זה, על ידי התשובה שאדם עושה, הוא כל פעם זוכה לעוד בחינה של כבוד אלוקים, השראת השכינה במקום יותר גבוה. שמעתי לפני שנים, אחד הצדיקים בדור, האדמו"ר מפוריסוב, אמר נקודה נפלאה מאוד בדבר הזה.
אומר, תשובה, זה כתוב בספרים. התשובה זה כל פעם שאדם רואה, מזהה, לומד להכיר את המידות שלו, שעדיין, הנה, עדיין יש לי כעס, אפילו אם הוא, לא, הוא כבר הפסיק להרביץ לאנשים. יש כאלה אנשים שמתקדמים, בהתחלה היו יורים באנשים, אחר כך מרביצים, אחר כך כבר בקות, חלשות יותר, הכוונה בלי גרופנים, בלי זה, ולאט לאט בסוף גם שתקו, אחר כך, כשאדם מתחיל להיכנס בפנים, הוא שותק, הוא לא אומר כלום, אבל בפנים לפעמים כמה אנחנו כועסים ומקפידים. אז הצדיקים עובדים על הנקודה הזאת, לא להרגיש גם בלב שום הקפדה, שום כעס, שום איזה נקודה, כנגד מי שמבזה אותם. עד כמה בנקודה הזאת, כשרבנו חזר מארץ ישראל, אז רבנו אמר בלשון הזאת, מנו אמר, ככה, בלשון הזאת אמר, זכיתי לקנות בארץ ישראל את המידה הזאת, אפילו יעשה לי אדם כל הרעות שבעולם, לא אקפיד עליו אפילו לא כחוט השערה. זה נקרא מידת ערך אפיים. אין שום הקפדה. התשובה זה תיקון המידות. תיקון המידות. התשובה הפנימית זה כל פעם לתקן את המידות עוד יותר בפנימיות, עוד יותר בדקות, וזה העבודה שלנו כל ימי חיינו. אז אמר לי אדמו"ר מפוריסוב פעם, דבר נפלא מאוד. אמר שמשה רבנו נפטר, אז ודאי שמשה רבנו איזה כבוד אלוקים זכה. זה ודאי שאין לנו שום השגה בדבר הזה. לאיזה מקום עלה משה רבנו, על העלה להר נבו, נון בו, שער 50 שערי קדושה, אין לנו השגה בזה. אמר לי, אדמו"ר מפוריסוב, תראה איזה מדרש פילי יש, אומר, אמר לי. יש אומר מדרש כזה, שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אני ביקש להיכנס לארץ ישראל. קדוש ברוך הוא אמר לו, אתה לא יכול להיכנס לארץ ישראל. אחת הסיבות הוא אמר לו, עכשיו הגיע הזמן של מלכות יהושע בן נון, וזה אין מלכות נוגעת ברעותה. הגיע הזמן. אז אמר לו משה רבנו מהענבה שלו, אמר לו משה רבנו, אני מוכן להיכנס בתור התלמיד של יהושע בן נון. הוא כך רצה להיכנס לארץ, הוא אמר, אני מוכן להיכנס בתור התלמיד של יהושע בן נון. אומר מדרש רבה, דבר פילי. הקדוש ברוך הוא אמר, אתה מוכן להיכנס בתור התלמיד של יהושע בן נון? אין בעיה. בזכרשה, אתה תהיה התלמיד של יהושע בן נון. משה ויהושע עמדו בפתח אוהל מועד. הקדוש ברוך הוא קרא ליהושע בן נון להיכנס פנימה. משה לא. משה נשאר בחוץ. יהושע נכנס פנימה. יהושע נכנס פנימה לתוך אוהל מועד, הקדוש ברוך הוא התגלה לו ואמר לו ככה, אתה תצא, משה ישאל אותך מה אמרתי לך, תגיד לו, למשה שאין לך רשות לגלות לו מה שאני אמרתי לך. שימו לב, איך הקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו, איזה פרק הוא לימד אותו. יצא יהושע בן נון החוצה, משה רבנו שאל את יהושע בן נון, מה הקדוש ברוך הוא אמר לך? אמר לו, משה אין לי רשות להגיד לך. באותו רגע, כך אומר המדרש, אמר משה רבנו, טוב, 100 מיטות ולא קנאה אחת בלב. שימו לב, משה רבנו, ביום האחרון של חייו, איזה ניסיון הוא עבר, קנאה, הוא הרגיש קנאה בלב. הוא אמר, טוב, 100 מיטות. הקדוש ברוך הוא אמר לו, טוב, אתה מעדיף בזה. אז אמר לי, אדמו"ר מפוריסוב, מה הקדוש ברוך הוא עשה, איזה תרגיל הקדוש ברוך הוא עשה למשה רבנו? מה זה הנקודה הזאת? זה מה שרבנו אומר פה. מכיוון שמשה היה צריך לעלות למקום כל כך גבוה, ביום הפטירה שלו, באותו, מה עשה לו משה, הקדוש ברוך הוא? עשה לו סיבה לחזור בתשובה על מידת הקינה. נתן למשה רבנו, אמר לו, משה, נכון, אתה הצדיק הכי גדול בכל הדורות, תראה שעדיין קינה גם בך יש. עדיין זה עדיין, ברגע שהוא ראה את זה, הוא הרגיש כזה צער, שיש לו קינה, משה רבנו, התשובה והצער שמשה רבנו הרגיש, זה בעצם היה הכלי עכשיו לעלות למקום הגבוה הזה, שנקרא אר נבו, אר שנון בו, כלומר 50 שערי קדושה בו. אז זה מה שרבנו אומר פה, אי אפשר לזכות לכבוד הזה, אלא על ידי תשובה. זאת אומרת שכל ימי, כל ימי, תמיד אנחנו צריכים לעשות תשובה, התבודדות, חשבון הנפש, לדבר עם השם, לראות מה אנחנו צריכים לתקן וכן הלאה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. היום משמיים סובבו שיש שתי כוסות קפה. אז אני רוצה להגיד לכם, שהבאתם את הכוס השנייה, חשבתי למה? למה, למה דווקא היום סובבו שיש שתי כוסות קפה? אני אגיד לכם, בכל דבר יש סוד. אני אגיד לכם את הסוד של הדבר. חודש אלול, רבנו ארי כותב, שמאירים שין עין נהורין. זה נקרא האור, אור עליון מאוד, שעוזר לנו לחזור בתשובה, להתקרב לשם, זה נקרא שין עין נהורין. כתוב, הייתי במובן באחד הספרים, שבישיבת בית אל, זו הישיבה הידועה של המקובלים בירושלים, היו מקפידים בלילה, כל אחד מהמקובלים לשתות שתי כוסות קפה, לא כוס אחד. אז אם זה, אם הוא לא רוצה הרבה, אז היו עושים כוס קטנה, אבל היו מקפידים לשתות שתי כוסות. למה? למה שתי כוסות? המקובלים היו אומרים ככה, קפה
מה זה קפה? קוף פי היי, נכון? גימטריה 185. פעמיים קוף פי היי. כמה זה יוצא? כמה? לא. תעשה חשבון, קוף פי היי. אתה עושה תשובה עכשיו על כיתה ד', שורה חשבון בכיתה ד'. 185 כפול 2, כמה זה? שין עין, שין עין נאוריד. אז תביא, צריך להיות שתי כוסות קפה כדי להמשיך שין עין נאוריד. אז אף פעם אין שתי כוסות קפה, אבל עכשיו זה חודש שלול, מהירים שיניים נורים, לכן מי שמע יסבור שיש שתי כוסות קפה. עכשיו, בעזרת השם, נמשיך בזה. אז רבנו אומר, לכן, זה אנחנו צריכים לדעת כלל גדול. ככל שאדם יותר זוכה לדגדק, להתבונן, לעשות תשובה, לא צריך לעשות תשובה רק כשאנחנו מרביצים אחד לשני. גם כשאנחנו גם כועסים בתוך הלב, אפילו לא עשינו כלום. אדרבה, בהתבודדות, בחשבון נפש, שאדם כעסתי, השם תעזור לי לא לכעוס, לא להקפיד בזה, לא להתגאות, לא להתאבות כל מיני תאוות מיותרות. זה כל האור של חודש אלול שצפים דברים ולצעוק על זה. לבוא ולראות את זה ולבקש את זה מהקדוש ברוך הוא. אז אומר רבנו כך, כל נקודה של תשובה שאדם עושה, על ידי זה זוכה לעוד בחינה של כבוד אלוקים. זה הדרך לזכות לכבוד אלוקים. זה היסוד הראשון שאומר רבנו. היסוד השני אומר רבנו, מה עיקר התשובה? לא רק זה התשובה, אלא מה עיקר התשובה? רבנו אומר, עיקר התשובה ישמע ביזיונו אדום ואשתו. ידוע שפה מקשים קושייה על זה. יש למעשה שתי קושיות. על מה שרבנו אומר פה, עיקר התשובה ישמע ביזיונו אדום ואשתו, למעשה יש פה שתי קושיות. דבר ראשון, לכאורה, בראשונים, ברמב״ם, רבנו יונה, חובת הלבבות, כותבים שדרך התשובה היא אחרת, לא ישמע ביזיונו אדום וישתוק. מהי דרך התשובה? אדם יתחרט על משהו לא, הוא עשה לא בסדר בעבר, ויקבל על עצמו שבכל כוחותיו לא יחזור על זה. זה דרך התשובה. חרטה על העבר וקבלה על העתיד. זה מובא בכל המפרשים, בכל הראשונים, בכל האחרונים, שזה התשובה. למה רבנו עזב בעצם את הדרך הרגילה? מה שכתוב בכל הספרים הקדושים, ואומר לנו, לא, עיקר התשובה, ישמע ביזיונו אדום וישתוק. זה שאלה אחת. שאלה שנייה על הדבר הזה, שאלה ששואר על הביאור הליקוטים, על התורה הזאת. אומר הביאור הליקוטים, לכאורה, לא מובן. אנחנו רוצים לחזור בתשובה. מה יהיה אם שבוע ימים, אנחנו רוצים לחזור בתשובה, שבוע ימים אין מישהו שמתנדב לבזות אותנו. התשובה שלנו תלויה במישהו אחר, אומר הביאור הליקוטים. איך זה יכול להיות? ומה יקרה אם חודש שלא יבזו אותנו? אז הפסדנו את עיקר התשובה? אנחנו לא מוכנים לוותר על זה. אבל מה, אין אף אחד שמוכן להתנדב עכשיו לבזות אותנו. ראיתי את השאלה הזאת בביאור הליקוטים, בתקופתו זו הייתה שאלה יותר מציאותית. היום, ברוך השם, זה לא מציאותי שיש שלושה ימים שלא יבזו בן אדם. זה לא מציאותי. זו שאלה קצת תיאורטית היום. ברוך השם, יש כל כך הרבה מתנדבים לבזות, אז ברוך השם, אנחנו היום זוכים להרבה לעיקר התשובה. זוכים להרבות בעיקר התשובה. אבל, אז אמרנו קצת בבטחות, השאלה של הביאור הליקוטים, ודאי זו שאלה מאוד נכונה, זו שאלה מאוד נכונה, לכאורה, אומר הביאור הליקוטים, התשובה שלנו תלויה במישהו אחר, אז זה שתי קושיות על דברי, על מה שרבנו אומר פה, התשובה, אומר הביאור הליקוטים, התשובה זה, שאנחנו צריכים להבין מה זה ישמע ביזיונו אדום וישתוק, ובאמת יש שלוש בחינות בישמע ביזיונו אדום וישתוק. זה לא רק שמישהו בא ומבזה אותנו. זה גם נכון, אבל יש כך, אומר הביאור הליקוטים, יש ביזיון שאדם מבזה את עצמו. מה הכוונה אדם מבזה את עצמו? בשעה שאדם עושה מתבונן, עושה תשובה, ואומר, פתאום אומר לקדוש ברוך הוא, תראה, השם מרחם עליי, תראה איפה אני נמצא, אבא תרחם עליי. אני עדיין קנאי, ואני עדיין מחפש כבוד, ועדיין... זה נקרא, אומר הביאור הליקוטים, זה נקרא שאדם מבזה את עצמו. אומר, אם אתה מקבל את הביזיון הזה, ומוכן לעשות תשובה, גם זה נכלל במה שרבנו אומר פה, ישמע ביזיונו אדום וישתוק. זאת אומרת, זה לא בהכרח רק שמישהו אחר בא ומבזה אותנו, אלא גם שאנחנו עושים תשובה, ומתבוננים בחסרונות שלנו, ואנחנו באים עם זה לקדוש ברוך הוא, גם זה כלול בישמע ביזיונו אדום וישתוק. אז הבחינה הראשונה של ישמע ביזיונו אדום וישתוק זה, שאדם מקיים את זה בעצמו, על ידי שאדם מתבונן בחסרונות שלו, ואיפה שהוא נמצא, זה נקרא ישמע ביזיונו אדום וישתוק. הבחינה השנייה של ישמע ביזיונו אדום וישתוק, זה כפשוטו, באים מבזים אותנו, לזכות לשתוק לזה. אנחנו יודעים שזה הכי קשה בעולם, באמת אין דבר יותר קשה בעולם שמבזים אותנו, כי בדרך כלל גם שמבזים אותנו,
זה לא בשעה שגמרנו עכשיו שעתיים ליקוטי מוהר"ן, שעה התבודדות, שעה עץ חיים ושעה שער הכוונות, עכשיו אנחנו יוצאים מהלימוד, או מהשדה, או לא משנה איפה, שם הוויה, ככה מול העיניים שלנו. יש זמנים, שם הוויה, י' כ' ו' כ', לפעמים גם במילוי יודין, שם א', בכל חסדים, כל העולם כולו חסד, לפעמים אדם מקבל כזה גדלות המוחין. עכשיו, אם בזמן הזה באים ומבזים אותנו, אנחנו ממש אומרים, שמע ביזיונו, ידום וישתוק, אני עולה עכשיו מעשייה ליצירה, מיצירה לבריאה לאצילות, הכל טוב, אתה רואה שמות קודש, כל הבריאה מתמלאת בשמות קודש. אם הביזיונות היו רק במצבים כאלה, אז היה, זה היה טוב. הבעיה שהרבה פעמים אנחנו באים במצב של קטנות הדעת, קטנות המוחים, אין לנו, בקושי עכשיו יכולים לסבול את עצמנו מישהו, ושולחים לנו משמיים בדיוק את האדם הנכון, עם החיצים הכי הכי מדויקים שבעולם, וזורקים את החץ, כזה בול פגיעה, באותו רגע אנחנו כולנו קופצים, אש, באותו רגע. אז מי שזוכה אז לשתוק, צריך לדעת, אין רווחים יותר גדולים מזה. זה כל הרווחים, כל ההצלחה של האדם בעולם הזה, זה לזכות על כל 10 ביזיונות כאלה לשתוק פעם אחת. אם אתם מכירים בן אדם שעל 10 ביזיונות כאלה יכול לשתוק פעם אחת, אבל בבקשה תגידו לי אחרי השיעור, כי אני רוצה ללכת לתת לו פדיון וקבית לך, שיתפלל עליי. אם יש אחד שזוכה על 10 פעמים כאלה לשתוק פעם אחת. זה, לפני שנים שמעתי, אבל שמעתי זה אחר כך כמה פעמים, פי הרב ברלנד שלי, אתה שאמר, שהרב אמר, למה הדבר דומה? אמר, היה איזה יהודי עשה במרפסת, הוא עשה ויטרינה, זכוכית חדשה. הוא מאוד חשוב לו, הזכוכית שם מאוד מאוד חשובה לו, הלך והשקיע בזכוכית הכי יקרה, כל מטר מרובע זה משהו קריסטל מאוד יקר, כל מטר מרובע 800 שקל, והיה לו שם זכוכית גדולה, יש שם כמה מטרים טובים, עשה את הזכוכית הכי יקרה, הכי יפה, עשה את זה שם. אחרי שהוא גמר לעשות את זה, עבר שם איזה יהודי ליד הבית שלו, זה היה קומה ראשונה, אז הוא עבר ברחוב, איזה יהודי, וראה את הזכוכית הזאת, אותו אחד, לא ברור למה, אבל הוא התעצבן על הזכוכית הזאת, לא הפריע לו שיש כזאת זכוכית יפה, אולי זה מקנאה, אולי הוא סתם חושב שזה מותרות, אבל היה לו, הוא קיבל עצבים על הזכוכית הזאת. היה לו, אותו יהודי היה ביד שקית של יהלומים מאוד מאוד יקרה, כזה כמה מיליונים זה שווה הזכוכית. הוא מרוב עצבים על הזכוכית, מה עשה? קשר טוב טוב את השקית, תפס את זה מהעצבים שלו, זרק את זה בכל הכוח על הזכוכית, שבר את הזכוכית וברח כל עוד רוחו בו. זה שנשבר לו הזכוכית, התחיל לרדוף הרב, לצעוק עליו, מה עשית לי? אתה השתגעת? מה עשית? אז הרב אמר, חכה 3 דקות, 2 דקות, 3 דקות תחכה. נכון, שברו לך את הזכוכית, אבל בוא תראה מה נכנס לך הביתה. הזכוכית שווה 10,000 שקל נשבר לך, אבל עכשיו יש לך פה 5 מיליון דולר יש לך בתור הבית. זה, הרב אמר, מבזים אותנו, ישר אנחנו מתחילים לרדוף אחרי זה שביזה אותנו. תחכה 2-3 דקות, תראה איזה יהלומים זרקו לך לתוך הבית. אתה תראה יש פה אוצרות אתה מקבל. על כל ביזיון אדם מקבל אוצרות. במקום זה אנחנו הולכים ורבים עם זה שביזה אותנו. זה אבל דרך המשל. אז זה רווחים מאוד מאוד גדולים, צריך לדעת, רווחים מאוד גדולים זה שזוכים, או שאנחנו מבזים את עצמנו שזה הכוונה חשבון הנפש, ואנחנו אומרים, כן, זה האמת, אני נמצא פה, אני קנאי, אני וכן הלאה, זה הביזיון שאדם מבזה את עצמו, והבחינה השנייה זה שמבזים אותנו. זה היה לפני בערך 5 שנים, בראש השנה באומן, יצאתי משיעור, ניגש אליי איזה יהודי, ואמר לי, תגיד, איך אדם יכול לדעת אם הוא המשיח? עכשיו, איכשהו שאל אותי את השאלה הזאת, אמרתי, אני יודע מי זה, אולי סתם אחד בבולבל, אני לא יודע שמה, אני יכול לדעת, אמרתי לשמה, אני לא יודע איך אדם יכול לדעת מי זה המשיח, איך הוא יכול, אם הוא המשיח או לא. אז הוא אמר לי, טוב, אז אני אגיד לך. אמרתי לו, בסדר. אמרתי, ראה, אם מקללים אותו, אז יכול להיות שהוא המשיח. זה סימן למשיח. אז פה כבר אמרתי לו, מאיפה שמעת את זה? אמרתי לו, מה המקור שלך לדבר הזה? הוא אומר לי, אתה, הוא ישיב אותי שאני אמרתי את הדבר הזה. אמרתי לו, לא זוכר שאמרתי את זה. הוא אומר לי, אז אני אזכיר לך. אמרת שבשעה שדוד המלך ברח מאבשלום, ויצא שימי בן גרה, וכללה הוא כללה נמרצת, ונמרצת כתוב בהגמרה, נואף, ממזר, רוצח, צר, תועבה, תקוע ברור עכשיו את כל הברכות, עם השם המפורש גם, שימי בן גרה היה מרשע סנדרין, ידע את השם המפורש, כלל אותו את כל הכללות האלה בשם המפורש. באותו שעה כתוב, מה עשה דוד? אמר לה, השם אמר כלל, השם אמר לו כלל. אומר הזוהר הקדוש, באותו שעה הסתכל דוד בחוכמה עליונה, ויצא בת קול ואמר, זכית להיות רגל רביעית של המרכבה.
מלכות משיח קיבלת, המלכות הנצחית של המשיח, צדקנו זכית לקבל בשתיקה הזאת. אמר לי, הנה ראיה, שאדם שותק על הכללות שמקללים אותו, אז יכול להיות שהוא המשיח. אמרתי לו, חשדתי בך, ואני עושה תשובה. אמרת דבר, נקודה אמיתית. אז זה צריך לדעת. ושימו לב, בעולם הזה, קללו את דוד את הכללות הכי נוראות. אתה נואף, אתה רוצח, אתה, לא, סליחה, נמרצת, ראיתי בגמרא, יש בזה כמה גרסאות. נמרצת זה לא, זה, המם של נמרצת, מואבי, לא ממזר, מואבי, כן. זאת אומרת, אתה בכלל לא, אסור לך לבוא בקהל בכלל. אין לך רשות בכלל להתחתן עם יהודיה, מה, הסבתא שלך בכלל מואביה, מה התחתנה בכלל עם יהודי, מה, הסתם, אתם עברתם על ההלכה, אתם אסורים בקהל, כל זה, ברוך השם, כל הברכות האלה הוא קיבל, דוד המלך. למעשה, בשמיים הכריזו, אתה עכשיו זכית להיות רגל רביעית של המרכבה. שימו לב לדבר מאוד מעניין. בעצם בשמיים מכריזים על דוד המלך, אתה ועכשיו זכית להיות מלכות המשיח, מלכות הנצחית של עם ישראל, תצא ממך. המשיח יקרא על שמך, משיח בן דוד. על שמך נקרא המשיח. זה מה שהכריזו בשמיים. מה דוד שומע פה בארץ? אתה נואף, אתה מואבי, אתה אסור לבוא בקהל, אתה רוצח, אתה צר, אתה תועבה. דוד המלך שומע את כל הדיבורים האלה, שומע דוד המלך. לכאורה איך זה יכול להיות? בשמיים מכריזים ככה ובארץ מדברים ככה? מה, בארץ לא עושים מה כתוב, הגמרא אומרת, אין אדם נוקף אצבע אם לא מכריזים מלמעלה. אז איך יצא שהדיבורים פה זה הדיבורים הכי קשים, ולמעלה זה הברכות הכי גדולות. פה זה כללה ולמעלה זה ברכה. איך זה מסתדר? אז מישהו שאל אותי את השאלה הזאת, אמרתי לו ש... תירצתי לו, ואמרתי, טוב, צריך באמת להתבונן, זו קושייה עצומה, מה שאתה שואל. מברכים את האדם למעלה, מקללים אותו למטה. איך זה מסתדר? אז אמרתי לו ככה, כל ברכה למעלה, יש לה מילים, נכון? אתה זכית להיות רגל רביעית של המרכבה, מלכות משיח ממך. זה מילים, יש פה אותיות מילים. איפה נאמרו המילים האלה? לפני כיסא הכבוד, זה נקרא היכל הקודש הקודשים של עולם הבריאה. המילים האלה, האותיות האלה יורדות למטה, יש דרך מאוד ארוכה. צריך לעבור כמה עולמות, עולם הבריאה, עולם היצירה ועולם העשייה, עד שזה מגיע לפה, זה דרך ארוכה, אתם לא יודעים כמה זה ארוך, משם לפה, זה... בוא נחשוב, המדענים עכשיו, רק להבין קצת את המושג הזה, המדענים עכשיו דיברו, גילו גלקסיות, אתם יודעים מה המרחק של הגלקסיות? לא, מישהו מדד את זה בקילומטר? מה? מה? שנות אור, מה זה, אתם יודעים מה זה שנת אור? שנת אור זה מיליארדים מיליארדים של קילומטר, מיליארדים של קילומטר שנת אור, אפשר לעשות את החשבון, מה? כן, כן, יש בזה איזה חשבון, זה מיליארדים, זאת אומרת אנחנו מדברים על מיליארדים מיליארדים של קילומטרים, זה גלקסיה אחת, ויש אין ספור גלקסיות, כל זה, שימו לב, כל הגלקסיות, כל הכוכבים, אתם יודעים איפה הם נמצאים? בסוף עולם העשייה, לא בכל עולם העשייה, סוף עולם העשייה, זה נקרא מלכות דמלכות של עולם העשייה, סוף עולם העשייה זה כל הגלקסיות, אז מכאן נבין איזה דרך ארוכה האותיות צריכים לעשות מכיסא הכבוד עד לפה, מה קורה בדרך? שם בירכו את דוד המלך, האותיות של הברכה עשו את כל הדרך ארוכה, התבלבלו בדרך האותיות, היה להם קשה לשמור על הסדר שלהם, התבלבלו, הגיעו לשמי בן גרה, בטעות הוא קיבל את זה בהיפוך אותיות, אז יצא לו כללות, אתה מבין, הברכה למעלה, לכן ברכה למעלה יכולה להיות כללה למטה, בגלל הדרך הארוכה. לכן צריך לדעת כלל. כל פעם שמקללים אדם פה למעלה, תדע לך קודם כל מברכים אותך למעלה. זהו, תדע לך, זה לא בגלל שזה שמקלל אותך, הוא רוצה לקלל אותך, פשוט התבלבלו לו אותיות, הוא מסכן, הוא לא אשם בזה. לכן רבנו לא הקפיד על אף אחד שביזה אותו. הוא הבין שזה רק פשוט בלבול האותיות, הדבר הזה. על כל פנים, על כל פנים, זה רואים, כמה אדם מרוויח, דוד המלך כל ימי חייו היה כולו מסירות נפש לקדושה, לעם ישראל, המלחמות, אם אתן שינה לעיניי, תנומה לפפיי, לא ישן בלילה כמו שהגמרא אומרת וכן הלאה, וכל העבודות האלה לא זכה להיות רגל רביעית של המרכבה. מתי זכה להיות רגל רביעית של המרכבה? שקיים ישמע בזיונו אדום וישתוק. זה באמת פלא הדבר הזה, שהוא לא היה ישן בלילות, ואור הנבל, העיר השחר,
וכל הלילה זה שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא, ולימוד תורה, ואחר כך כל המלחמות והעבודה בשביל עם ישראל, ועדיין לא זכה להיות רגל רביעית של המרכבה. מתי כן הוא זכה? ישמע בזיונו אדום וישתוק. אז הוא זכה להיות רגל רביעית של המרכבה. אז זה הבחינה שרבנו אומר, שזה עיקר התשובה, זה מזכך את כל הדמים באדם. זה שתי בחינות, בישמע בזיונו אדום וישתוק, ויש עוד בחינה אחת. יש עוד בחינה אחת, שהיא נקודה מאוד עמוקה. אומר הביאור הליקוטים זה, שמשמיים מבזים את האדם. מה זה משמיים מבזים את האדם? שאדם בא ורוצה לעשות דברים טובים. אדם, ברוך השם, קיבל הערה, קיבל התעוררות, הוא רוצה לחזור בתשובה, רוצה להתחזק בלימוד התורה, בתפילה, באמת רוצה לעשות דברים טובים. הוא הבין שזה האמת, הוא יודע את זה, ואז הוא בא, סוגרים לו, הוא מרגיש שסוגרים לו את הדלתות. הוא בא לכולל, יושב בישיבה, לבית כנסת, יושב, אומר, אז זהו, אני רוצה ללמוד תורה, אני יודע, זה האמת, יושב, לא מבין כלום. הספר פתוח, פתוח, בגשמיות הוא פתוח, ברוחניות, הספר סגור לגמרי, הוא לא מבין מילה מה שכתוב פה בספר. טוב, הוא אומר, טוב, אני אתפלל, אני רוצה עכשיו להתפלל מעומק הלב, בא להתפלל מעומק הלב, לא מצליח להוציא מילה בתפילה. אז הוא אומר, טוב, אני אהיה בקשר, אני אעשה התבודדות, בא להתבודדות, אין לו מילה בהתבודדות. יש כזה דבר שנקרא, שסוגרים לאדם את הדלתות, כביכול, מה אומרים לאדם, כביכול? כביכול, כביכול הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, מה אומר לאדם? לא רוצה אותך, תלך, מה אתה רוצה? לך למסיבה טבע בנפל, לא רוצה אותך, באת ממסיבה טבע בנפל, לך לשם, לא רוצה אותך. אומר הביאור הליקוטים, שזה גם הרבה ליקוטי הלכות, כמה גדול הנקודה הזאת שאדם זוכה להבין, הקדוש ברוך הוא סגר לי את הדלת, בסדר, אני יושב וממתין, אני לא הולך לשום מקום. הקדוש ברוך הוא אומר לו, כביכול, נותן לו הרגשה כזאת, לך, לא הולך. זה, אני לא הולך, אני מתעקש איתך, לא הולך. אני יושב פה וממתין לך, עד שאתה תפתח לי. אומר הביאור הליקוטים, ואין לך תשובה ותיקון יותר גדול מזה, שהאדם משמיים מבזים אותו, שמבזים את האדם משמיים, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, ואף על פי כן אני רוצה אותך. זה, יש נקודה נפלאה מאוד בדבר הזה, בתורה ח' חלק שני, רבנו אומר כך, וצריך כל אדם לברר את המדמה, וצריך לחפש צדיק גדול מאוד, שיש לו בחינת רוח נבואה, בחינת רוח הקודש, שיעזור לו לברר את המדמה. ועל כן צריך כל אדם, ככה רבנו שם חוזר כמה וכמה פעמים, ועל כן צריך כל אדם לחפש ולבקש מאוד צדיק כזה, שיעזור לו לברר את המדמה. התורה הזו זה התורה האחרונה שרבנו אמר בחייו. בירור המדמה זה התורה האחרונה שרבנו אומר בחייו. לכאורה שקוראים את התורה לא ברור. מה רבנו התכוון שהוא אמר בירור המדמה? מה זה המדמה שצריך לברר אותו? האם רבנו התכוון אדם יושב בבית והוא חושב שליד הדלת, אם הוא יפתח את הדלת מחכים שם שתי עריות ואת זה צריך לברר? לא, רבנו לא התכוון לזה, כי זה בעיה פסיכיאטרית, זה צריך כדור אצל פסיכיאטר, זה לא זה לחפש צדיק עם רוח הקודש, שיעזור לנו לברר שאין שתי עריות מאחורי הדלת. אלא באמת, עניין המדמה זה עניין אחר לגמרי. מדמה זה מה שנדמה לנו, שככה הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, וככה הוא רוצה וככה הוא מסתכל עלינו. יש בזה דמיון, בזה יש טעות, בדבר הזה יש טעות. איפה אנחנו רואים את זה? רואים את זה בתורה אחרת, תורה ממחת, חלק שני בלקוטי מוהר"ן, שם אומר רבנו כך, וכשאדם רוצה לקנוס בעבודת השם, אזי הדרך שמראים לו התרחקות, ונדמה לו שמרחיקים אותו, ובאמת כל ההתרחקות כולה התקרבות. זה כך רבנו אומר. שימו לב איזה מילה, בכל הלשון, זה מה שאמרנו עכשיו, זה מילה במילה מה שרבנו אומר, בתורה ממחת. שימו לב, יש שם מילה, ונדמה לו שמרחיקים אותו. אומר רבנו, תחפש צדיק הזה, שיברר לך את המדמה הזה, שנדמה לך שמרחיקים אותך. כי כל ההתרחקות כולה התקרבות. זה שסוגרים לך את הדלתות, ואתה כביכול לא מרגיש ולא רואה תור השם, זה כולה, רבנו אומר, זה כולה התקרבות. רק היצר הרע יכול לבוא ולהגיד לאדם במקום הזה, לא רוצים אותך. לא, כן רוצים אותי. אלא כל הדרך להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה הדרך להתקרב לקדוש ברוך הוא. שסוגרים לי את הדלת, ואני לא מתייאש. למה אני לא מתייאש? כי אני מבין שבאמת אף פעם, הקדוש ברוך הוא אף פעם לא מרחיק בן אדם. אין כזה דבר. אין מציאות כזאת. רק איך הקדוש ברוך הוא מקרב אותנו אליו, זה אנחנו לא יודעים, אנחנו לא מבינים איך הוא מקרב אותנו אליו, אבל זה מה שרבנו אומר, צריך לחפש צדיק כזה, שיברר לנו את מה שנדמה לנו שמרחיקים אותנו, והכל זה התקרבות, כי אין כזה דבר, יהודי שרוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אין כזה דבר שהקדוש ברוך הוא מרחיק אותו, אין מציאות כזאת,
זה צריך לדעת, כלל וחוק בבריאה. אין כזה דבר, הקדוש ברוך הוא לא מרחיק אף אדם. רק מה? הקדוש ברוך הוא מראה לנו כאילו הוא מרחיק אותנו, ואנחנו צריכים לברר מהצדיק שזה לא, זה כולה התקרבות, זה לא התרחקות. זה כמו שאדם, יש איזה ארמון על ראש ההר, ואדם עולה. אז יש קטעים בדרך שהוא עולה על ההר, שהוא לא רואה את הארמון. אז הוא הולך בדרך, לפעמים יש קטעים בדרך שהוא רואה את הארמון, יש קטעים שהוא לא רואה את הארמון. אבל הכל הוא עולה. אבל אם נגיד שבמקום שהוא לא רואה את הארמון, נגיד שהוא מתרחק מהארמון? לא, הוא מתקרב לארמון. רק זה התקרבות שלא רואים. זה העניין של החושך, שכביכול סוגרים לנו את הדלת. זה סוג כזה של התקדמות שלא רואים את לא רואים את היד. כשאנחנו מבינים את זה, כשאנחנו מבינים את הנקודה הזאת, זה מה שרבנו אומר, אומר הבירור הליקוטים, גם זה נקרא, ישמע בזיונו אדום וישתוק. שנבין בדעתנו, הקדוש ברוך הוא לא מרחיק אף יהודי. לא רק זה, בוודאי שבן אדם שאומר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להתקרב אליך, אני רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה ללמוד תורה, אני רוצה להיות יהודי כשר, בוודאי שלא מרחיקים אותו. אבל באמת, לאמיתה, אפילו את הכי רחוק לא מרחיקים. כי הקדוש ברוך הוא אף פעם לא מרחיק. אז אמרתי זה לפני כמה זמן, אז מישהו אמר לי, רגע, יש לי קושייה לך. כתוב, חזל אומרים, ימין מקרבת ושמאל דוחה. הנה, אתה רואה, יש שמאל שדוחה. אמרתי לו, זה קושייה עצובה, והפעם מישהו שאל אותי את השאלה הזאת ותירץ לי גם את זה. אמרתי לו, ימין מקרבת, לאן הימין מקרבת? כשאומרים ימין מקרבת ושמאל דוחה, לאן הימין מקרבת? הימין מקרבת אל הקדוש ברוך הוא. שמימין זה חסדים, הם מקרבים לקדוש ברוך הוא, זה הכוונה ימין מקרבת. השמאל שהיא דוחה, לאן היא דוחה? מה? בדיוק. מה? גם השמאל הדוחה, היא דוחה את האדם לקדוש ברוך הוא. מה הכוונה? מה הכוונה? אדם עכשיו מתרחק, הוא רוצה להתרחק. הוא רוצה עכשיו לנסוע להודו, לארגנטינה, לא משנה, יש לו פסטיבל בריו דה ג'נרו. עכשיו יש עכשיו איזה פסטיבל בברזיל, הוא רוצה לנסוע לשם. באמת הוא רוצה להתרחק. מה הקדוש ברוך הוא עושה? נותן לו מכות, שזה בחינת שמאל, ודוחה אותו. ממה הוא דוחה אותו? הוא דוחה אותו מהמחשבות שלו אל הקדושה. הוא מקבל מכות. הימין מקרב את זה, מי שמתעורר מעצמו להתקרב, אז החסדים מקרבים אותו לקדוש ברוך הוא. אבל מי שלא מתעורר מעצמו, הקדוש ברוך הוא מוותר על יהודי, הקדוש ברוך הוא לא יוותר על אף יהודי. מרביץ לו מכות כדי שהוא יתקרב. לכן, וזה מה שרבנו אומר, זה נקרא בירור המדמה, שרבנו אומר, ונדמה לו שמרחיקים אותו, בכל ההתרחקות היא כולה התקרבות. וזה הבחינה השלישית בישמע בזיונו אדום וישתוק. זה הנקודה מה שרבנו אומר. רבנו אומר לנו פה הלכה למעשה. נכון שאנחנו צריכים להתבונן במה לא עשינו בסדר בעבר ולהשתדל לקבל. אנחנו לא יכולים לקבל לעצמנו בשלמות. אנחנו יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לנו שלא נחזור על שטויות ועל טעויות וכן הלאה. אבל רבנו אומר בהלכה למעשה בפועל עיקר זיכוך הדמים באדם. יש דמים אחורים. דמים אחורים זה הכוונה רצונות לא טובים. רצונות של שקר של העולם הזה, שאין אדם שאין לו את זה. באנו לעולם עם זה. אפילו הגדולים שבגדולים, הצדיקים הכי גדולים, כתוב בזוהר הקדוש, באו, זה נקרא ניצוצות של רע, רצונות רעים. ככה אדם, זה השליחות שלנו בעולם הזה. פה רבנו אומר, שאיך אנחנו זוכים לברר את עצמנו מכל החלקים הרעים, מכל הניצוצות הרעים, איך אנחנו זוכים לברר את עצמנו? כל התשובה, כל מה שנעשה זה עוזר לזה. אדם לומד, זה עוזר לזה. אדם טובל במקווה, זה עוזר לזה. אדם מתפלל, זה עוזר לזה. כל דבר שעושים בדרך התורה והמצוות, זה עוזר לברר את הרע. אבל אומר רבנו, אבל מה עיקר, הזיכוך של הדמים, העיקר זיכוך של הרע שבתוכנו, על ידי ישמע בזיונו אדום וישתוק. שזה בשלוש בחינות, כמו שאמרנו. אחד, שאדם עושה חשבון נפש, זה בחינה שהוא מבזה את עצמו, כמונה, הוא מתחרט על איפה שהוא נמצא. הישמע בזיונו אדום וישתוק שאחרים מבזים אותנו, והבחינה השלישית זה שהקדוש ברוך הוא מבזה אותנו, כביכול. סוגר לנו את הדלתות, מראה לנו ריחוק, ואנחנו מתעקשים איתו. אתה סוגר את הדלתות, ואנחנו לא מוכנים. אני אמתין פה עד שתפתחת את הדלת. אמר לי פעם, אחד מזקני ברסלב, מה, אומרים לאדם, לא רוצים להכניס אותך? שב על יד עד הדלת, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא הולך, אין לי לאן ללכת. בין כבר חו, אין שום מקום אחר בעולם ללכת. חוץ סביבך. אז זה מה שרבנו אומר, שלוש הבחינות האלה, זה עיקר זיכוך הדמים, האחורים שבתוכנו. זה מוציא מתוכנו את הרע. זה ממש מוציא מתוך האדם את כל הרצונות הרעים. ורבנו אומר, עד שיהיה בבחינת אדם לשבת על הכיסא,
אדם לשבת על הכיסא, הכוונה שמאיר בתוכנו, בתוך האדם, השראת השכינה שדיברנו קודם, מאיר בו קדושה. ואחד הסימנים המאפיינים של הקדושה, זה אומר בעל התניא, זה כתוב הרבה בספרים, אבל בעל התניא יש לו לשון מאוד יפה בדבר הזה, אומר שאחד הסימנים של תיקון האדם זה, ככה לשון הבעל התניא, באיגרת התשובה, והשכל נברא בטבעו להנהיג ולהדריך ולכוון את הלב. זה נקרא בתיקון האדם. הלב שלנו מלא, מלא דמים אחורים, כעסים, הקפדות, תאוות, קינות, רוצים איזה, פתאום רוצים יין, פתאום רוצים איזה שיגעון אחר, כל הזמן רוצים משהו. הלב, כל הזמן רוצה שיגעונות של העולם הזה, או רגשות של העולם הזה, או כעסים וכן הלאה. אומר בעל התניא, התיקון של האדם, וזה נקרא אדם יושב על הכיסא. האדם, הלב זה נרמז באותיות דם, במילה אדם. זה נרמז באותיות דם, זה הדמים שהם בלב, לכן זה המרכז של הדמים של האדם. אז יש דמים אחורים, הם אלה שכל הזמן מסעירים אותנו, מרגשים אותנו, ומציפים בתוכנו כל מיני הרגשות ותחושות. האדם היושב על הכיסא, האלף של המילה אדם, זה האור האלוקי, זה השכל. השכל שולט על אדם, לכן המילה, האות אלף היא לפני המילה, לפני האותיות דם. זה האדם, אדם יכול להניג את עצמו ולא ליבו מניג אותו. וצריך לדעת, אם לא עושים את כל הדרך הזאת, באמת, באמת, אדם יכול להיות, לא משנה, יכול להיות פרופסור, 10 תוארי פרופסור יש לו. ובסופו של דבר נטיות ליבו מובילים אותו. יום אחד הוא קם באמצע הלילה, והוא רוצה לשתות בירה, ויש עוגת קצפת באיזשהו מקום, הוא יתחיל לעשות סיבובים בכל העיר. לא יעזור שום דבר, השכל לא יניג אותו. הלב יניג אותו, הרצונות שבלב יניג אותו ולא השכל. הזיכוך שאנחנו נזדקחים וזוכים לברר את ניצוצות הרע, חלק הרע שבתוכנו, שהרבן אומר, ונעשה אדם, אדם זה כוונה, השכל מנהיג אותנו. זאת אומרת, אנחנו אומרים ללב, לא מדכים את הלב, אנחנו מדריכים את הלב מה להרגיש. תרגיש שמחה, אהבה, נתינה, תרגיש הערה רוחנית. אבל ברגע שאנחנו לא הולכים בדרך הזאת, היצר הרע מכניס בנו את כל השיגונות של העולם הזה. היום זה בגלל החריפות, זה עקבית הדמשיכה, זה העקביים, זה סוד העקביים, לכן הנחש נושך אותנו בעקב. כמו שהאדם הראשון אמר, הקדוש ברוך אמר לנחש, הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. תשופנו זה לשון נשיכה. הוא יקה אותך בראש, האדם יקה אותו בראש, את הנחש. אבל אתה תקה אותו בעקביים. אז היה לדעת שכל התיקון של העולם זה עומד בפסוק הזה. הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לנחש. מה זה הנשיכה של הנחש בעקב? העקב זה מרמז על המקומות של הסתלקות הדעת באדם. והנחש זה העצבות. זה כל הדיכאונות שיש בדור שלנו, אמרנו לפני כמה שבועות, שלוש אבות נזיקין בעולם הרגש. זה, כמו תראו, יש אבות נזיקין. זה כעס והקפדה, עצבות ומרירות, ומי שזוכה, להתמיד בזה, אז הוא מגיע לייאוש בנקודה הזאת, ופחדים וחרדות. זה למעשה נשיכת הנחש, בעקב, הכוונה במצבים הרוחניים. הנחש כל הזמן עוקץ אותנו, נושך אותנו, תהיה עצוב, תפחד, תהיה מדוכה, תכעס, תקפיד. זה אנחנו, השם מרחם, היום זזים. זה כל המפה שלנו של החיים, זה כמעט לזוז מפה לפה, מהבחינה הזאת. אדם היושב על הכיסא, זה שהשכל מנהיג את הלב, ואז הוא אומר ללב, מה יש לך להיות עצוב? הכל לטובה. מה, ממה אתה מפחד? השם שומר עליך. למה אתה כועס? הכל מת השם, הכל לטובה. אז האלף, שזה האור האלוקי, הוא מרחיק את הדמים מאחורים, ואז נעשה אדם, הדמים שבלב, נעשה אדם. אור אלוקי שמאיר בתוך הדמים. זה התיקון שלנו, זה כל התיקון שלנו בעולם, זה הבחינה הזאת. ובאמת, הנחש, הוא נושך אותנו בבחינה של העקב. מה זה הכוונה בבחינת העקב? זה בזמנים של הסתלקות הדעת, הקטנות, צמצום הדעת, בא הנחש ושם נושך אותנו. מה הנשיכה שלו? אומר רבי נתן, מה הנשיכה שלו? תהיה עצוב. מצווה גדולה להיות בעצבות. מי שזוכה להתמיד בזה, אמרנו קודם, מעצבות זה מה השלב? זה סולם מוצב ארצה וראשו בשאול. מה זה זה? מה זה הסולם הזה? עצבות, דיכאון ו... יאוש, זה השלבים שלו, זה דרגות, זה מישהו מיואש שידע שהוא זכה לעלות מעלה בסולם של היצר הרע. אז זה על ידי
הבחינה של ישמע בזיונו ידעו וישתוק, ועל ידי הבחינה של התשובה, זוכים לתקן את הדמים, את הדמים האחורים שיש בתוכנו. אז זו הבחינה הראשונה שרבנו אומר פה בתורה. אומר רבנו, עכשיו יש, רבנו עכשיו נכנס לפה, לעוד, עוד מהלך, מאוד מהלך שנתחיל קצת לראות אותו, שגם זה נקודה מאוד מאוד עמוקה, מה שרבנו אומר. רבנו אומר, מה שאמרנו קודם, וצריך לאחוז תמיד במידת התשובה. כמו שאמרנו קודם, מידת התשובה, דרך התשובה, תמיד צריך לאחוז בה. אומר רבנו, כי מי יאמר, זיקיתי ליבי, תארתי מחטאתי. מי יכול להגיד שהלב שלו כבר טהור לגמרי, מכל נקודה של רע, מכל הקפדה, מכל כעס, מכל תאווה. אפילו אם אתה ברוך השם, כבר צדיק, אבל בלב עדיין יש לך עוד עבודה. בתוך הלב, בבחינת הלב עדיין יש לך עבודה. אומר רבנו, לכן צריך לאחוז תמיד במידת התשובה. אז לכאורה זה כבר סיבה למה תמיד לחזור בתשובה. אבל אומר רבנו, בהמשך רבנו אומר, ואפילו אם יודע האדם בעצמו שעשה תשובה שלמה, אף על פי כן צריך לעשות תשובה על התשובה הראשונה שלו. מאוד קשה להבין את זה. זה צריך מאוד, מאוד מאוד קשה להבין מה רבנו אומר פה. רבנו אומר קודם כל תדע לך, לתאר את הלב זה הרבה הרבה זמן, הרבה תפילות, הרבה התבודדות. זה להגיע לזיכוך הלב. וזיכוך הלב זה להוציא, לזכות, להוציא כל רע, כל ניצוץ רע מתוכנו. שאפילו הקפדה קטנה זה כבר בחינה של היצר הרע. נכון שבדור שלנו זה יצר של צדיקים, זה באמת נכון. אבל מי שרוצה יותר ויותר צריך לדעת, אנחנו צריכים לעקור כל נקודה רעה מתוכנו. אז רבנו אומר, זה עצמו דרך ארוכה מאוד, ואומר את זה בעוד כמה מקומות. אומר רבנו, אבל באמת יש מצב, יש מציאות שאדם זוכה להוציא את כל הרע מתוכו. אדם באמת זוכה להוציא את כל הרע מתוכו. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אדם שזכה 20, 30, 40, 50 שנה, עושה התבודדות, אומר רבנו אומר, בתורה נון ב', הנאור בלילה, זוכה לעשות התבודדות, זוכה ללכת בדרך כאלה, וברוך השם באמת זכה לעשות תשובה שלמה, אמיתית, עשה תשובה שלמה אמיתית. אומר רבנו, עכשיו הוא בא לצדיק, אומר רבנו, עשיתי תשובה שלמה. אומר את האמת, הוא באמת, זה זכה, הוא שמח, הוא נוסע לאומן לעשות סעודת הודיה על הציוד של רבנו, הוא יודע שרבנו עזר לו, הוא רוצה להודות לקדוש ברוך הוא ולהודות לצדיק שהוא זכה לעשות תשובה שלמה. איך שהוא מגיע לאומן, אתה יודע מה הצדיק אומר לו? אתה שעשית תשובה שלמה? ברוך השם, עכשיו תתחיל לעשות תשובה על זה שעשית תשובה. מי שמע כזה דבר? לעשות תשובה על זה שעשינו תשובה? זה לא מובן, אבל רבנו אומר פה, ככה אומר. אומר, ואפילו אם יודע אדם בעצמו שעשה תשובה שלמה, אף על פי כן צריך לעשות תשובה על התשובה הראשונה. זה, מישהו מבין את זה? זה מאוד קשה. הסוף כל סוף יש איזה יהודי צדיק, ניקה את עצמו מכל וכל, זכה להיות מתוקן לגמרי, תשובה שלמה, הוא בא לרבנו, בראש השנה של רבנו, רבנו אומר לו, תשמע, עכשיו לך הביתה, תתחיל לעשות תשובה. על מה? על זה שעשית תשובה. מאוד לא מובן. אז בואו נראה מה שרבנו אומר פה, בנקודה הזאת. אומר, למה? כי מתחילה כשעשה תשובה, עשה לפי השגתו. ואחר כך בוודאי, כשעושה תשובה, בוודאי הוא מכיר ומשיג את השם מטבח יותר, נמצא לפי השגתו החדשה, שהוא גישם את רוממות אלוקותו, ולעשות תשובה על זה שהוא גישם את רוממות אלוקותו. אז זו התשובה השנייה. תראו נראה שזה מאוד לא מובן מה שרבן אומר פה, אבל בואו נראה בצורה מסודרת את הדברים. רבן אומר בהתחלה, שזה הרבה, זה דרך ארוכה והרבה עבודה, וצריך הרבה לעבוד על זה, צריך לעשות כפשוטו, חטאתי, אביתי, פשעתי, על המידות הלא טובות, על עבירות, על תאוות מיותרות, צריך לעשות תשובה. אחרי שאדם זוכה, וזה ודאי זה צדיק מאוד גדול, לעשות תשובה שלמה, וניקה את עצמו לגמרי, בכל, מכל, כל, באמת הוא נקי לגמרי, אז הוא בא בשמחה, הוא אומר, זהו, אני נוסע לאומה, לספר לרבנו שזכיתי לתקן את עצמי לגמרי. מגיע לרבנו, מביא עוגיות, לעשות סעודת הודיה, רבנו אומר לו, עכשיו, לך תעשה תשובה על התשובה הראשונה, ומהי התשובה על התשובה הראשונה? שגישמת את רוממות האלוקות. מה, מישהו יכול להסביר את המילים האלה? מה זה גישמתי את רוממות האלוקות? מה עשיתי שגישמתי? באתי לקדוש ברוך, אמרתי, הקדוש ברוך, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני מתחרט, אני עושה תשובה, מה גישמנו את רוממות האלוקות בזה שעשינו חטאתי, אביתי, פשעתי? זה מאוד לא מובן הדבר הזה. מה זאת אומרת? אוקיי, מה הכוונה? אדם, אני שואל אתכם, תסבירו לי, מה הכוונה?
שומע, מה אתם אומרים? יש בעצם שעושות את זה מהשם. אז בוא נראה, כי באמת, הכיוון, בוא נראה את, את הכיוון שאתה אמרת. באמת, צריך לדעת, יש פה יסוד מאוד מאוד גדול. למעשה, כמעט כל הבריאה עומדת על היסוד הזה, מה שרבנו אומר פה. וצריך התבוננות עמוקה מאוד בדבר הזה. רבנו אומר, מגדיר לנו, קודם כל תדעו לכם, יש שתי מדרגות כלליות, בכללות. יש שתי מדרגות בכללות, התשובה. יש תשובה ראשונה ויש תשובה על תשובה. התשובה הראשונה, רבנו אמר לנו בפשטות, מה זה? חטאתי, אביתי, פשעתי. נכשלתי, אני עושה תשובה, אני מצטער, אני כועס, אני מצטער על זה שאני כועס, אני מתגאה, אני מצטער על זה שאני מתגאה. זה כל הבחינה למעשה, מה שאנחנו מכירים בפשטות, שזה הדרך של התשובה בפשטות. אדם עושה תשובה על מה שהוא עשה לו בסדר, או התנהג לו בסדר וכן הלאה. זה בפשטות. אומר רבנו, אבל תדע לך, וזה סוד גדול מאוד מה שרבנו אומר פה, אבל תדע לך, יש קומה שנייה של תשובה, שנקראת תשובת על תשובה, ורבנו רמז לנו מה זה שהוא גישם את רוממות האלוקות. עכשיו נסביר מה הכוונה שאדם גישם את רוממות האלוקות, מה כוונת הדברים. זה הכיוון שאתם אמרתם. כשאדם עושה תשובה בבחינה הראשונה, במדרגה הראשונה, איך בעצם, זה אנחנו בעצם, זה כולנו. הלוואי שנזכה להיות בתוך המהלך הזה. זה כבר מצב טוב. אבל כשאנחנו נמצאים בתוך המהלך הזה, שימו לב בעצם מה מונח בטענה שלנו. יש בורא לעולם, אתה המלך, אתה המנהיג, אני נברא שלך, ואני חייב לעבוד אותך, ואני רוצה בזה, אני בוחר בזה, אני שמח, בחרת בנו מכל העמים, אני עובד אותך. שימו לב מה יש פה, יש את הבורא ויש אותנו, ואנחנו עובדים את הבורא, והעבודה שלנו כרגע זה לחזור בתשובה. זאת אומרת, אני חטאתי, ואני חוזר בתשובה, וכשאני עושה מצוות, יש לי שכר. שימו לב מה מונח בכל ההסתכלות הזאת, שיש פה למעשה שניים, יש את הבורא ויש אותנו, ואנחנו מתנהגים לפי רצון הבורא, רוצים ללכת ולהתנהג לפי רצון הקדוש ברוך הוא, כי הוא המלך שלנו, האבא שלנו, הוא הבורא שלנו. זה, אומר רבנו, כל זה, זה מדרגה ראשונה של תשובה ושל השגה, ואותם צדיקים שזכו באמת לתקן את הכל, באמת להוציא את כל הרע מתוכם, אז הם מתחילים להוליך אותם משמיים, לגלות להם פה דעת חדשה. מהי הדעת החדשה? שבעצם מעולם לא חטאתי. ולא רק שלא חטאתי, גם לא עשיתי מצוות. זה לאט לאט מתגלה. שימו לב, זה הקומה השנייה של ההשגה ושל התשובה. וזה נקרא לגשם את רוממות האלוקות. לגשם את רוממות האלוקות זה שנדמה לי בכלל שעשיתי משהו. זה מדרגה חדשה לגמרי של דרך של השגה ושל דעת. שמתחילים לגלות לצדיקים, מתחילים פתאום, אחרי שאדם עשה 30 שנה תשובה, עשיתי, חטאתי, הוציא את הרע מתוכו, מה מתחיל להתגלות לו? מתחיל להתנוצץ בדעתו. רגע, בעצם פתאום מתחיל להבין. רגע, בעצם, אני לא זוכר שאני כל כך חלש, מאיפה היה לי בכלל כוחות לחטוא? מאיפה בכלל היה לי כוח לעשות מצוות? ואז לאט לאט מתחיל להתגלות בתוך האדם דעת חדשה, ומהי הדעת החדשה? השם. אתה עשית את הכל, ואתה עושה את הכל, ואתה תעשה את הכל, ובעצם עכשיו אני עושה תשובה על זה שהיה נדמה לי שעשיתי בכלל משהו. וזה מה שרבנו קורא לזה תשובה על תשובה. זה השגה של דעת חדשה לגמרי, וזה מהלך של צדיקים מאוד גדולים שמתחילים להשיג, בעצם ביטול והתקללות מצד הדעת שלהם בקדוש ברוך הוא, ממקום חדש לגמרי. אני לא עשיתי שום דבר. למה? כי אני לא מציאות נפרדת. אני ניצוץ שלך, וכל מה כל הכוחות שהיה לי אי פעם לעשות משהו, זה רק אתה נתת. אם כך, בסדר. אם אדם השיג את זה, כמובן שיש בזה אין סוף מדרגות, אבל אם אדם השיג את זה, כשהוא בא לשמיים, יש מישהו שיכול לטעון כנגדו שהוא עשה עבירות? לא, הוא פטור מן הדין. אבל בסדר, הוא פטור מן הדין, אבל מה יהיה? אבל על מה הוא יקבל שכר? הוא השיג בדעתו, שגם כל המצוות שהוא עשה, זה היה רק סייעתא דשמיא, זה השם עשה. אז על מה מגיע לו שכר? אז כתוב, אז יש מדרש רבה, פרשת כתיסה, אומר המדרש, שיראה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו עולמות והיכלות של שכר, ויראה לו שכר של תלמידי חכמים, ויראה לו שכר של גומלי חסדים, ועושי צדקה, ובעלי תפילה. אחרי כל זה, יראה לו הקדוש ברוך הוא, היכל יותר גדול מכל ההיכלות. שאל אותו משה רבנו, מה זה?
אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה נקרא אוצר מתנת חינם. מי שבא לכאן ואין בידיו כלום, הוא זה המקום שלו. כל המפרשים של המדרש שואלים, זה לא מובן למדרש הזה. המדרש הזה פליה. מה אתה אומר? יש מקום שכר לתלמידי חכמים, לעושי צדקה, לבעלי חסדים. יפה מאוד, ברוך השם. מי שבא לשמיים ואין לו כלום, מקבל מהמקום הכי גבוה. המפרשים של המדרש מתקשים בזה מאוד, בקושייה הזאת. קושייה עצומה על המדרש הזה. כל מיני תירוצים נאמרו פה. לפני 25 שנה שמעתי תירוץ, אני סובר שזה התירוץ הכי אמיתי, מהאדמור מפוריסוב. הוא אמר דבר נפלא, מה האדמור מפוריסוב. מה הכוונה, מה זה, מי מקבל מוצר מתנת חינם? מי שזכה לעלות לקומה השנייה של התשובה, והשיג בדעתו שבעצם כל מה שהוא עשה זה רק השם עשה. אז הוא בא לבעלה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אחרי לא מגיע לי שום שכר. אומר לקדוש ברוך הוא, נכון, לא מגיע לך שום שכר. לך בראתי היכל מיוחד, אוצר מתנת חינם. ובאמת, בעומק הדבר הזה, כמו שאמרתם, עצם הדבר שאדם הגיע למקום הזה, להשגה הזאת, זה כל העבודה של האדם. זה השלמות של העבודה בעולם הזה, בבחינה הזאת. אנחנו מדברים על אחרי 30 שנה של חרטה. כבר לא צריך להתחרט. זה כבר, תתחרט על זה שנדמה לך שעשית משהו. זה באמת מד... שנייה. לא. רגע. לאט. אנחנו מדברים פה על, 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 על יסוד שכל הבריאה עומדת עליו, לכן נתבונן בזה לאט, לא בדרך של קושיות. נתקדם, זה לא, אנחנו רק התחלנו לגוע בנקודה הזאת. זה לא דבר פשוט. זה דבר מאוד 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 עמוק, מה שרבנו אומר פה. הדבר הראשון אנחנו לומדים, יש פה שתי בחינות בתשובה. בוודאי שאנחנו נמצאים קודם כל בבחינה הראשונה של התשובה. קודם כל זה ודאי. אנחנו צריכים לעשות תשובה על, על הכעס ועל קנאה וכן הלאה. זה ודאי שאנחנו צריכים. רבנו מלמד אותנו שיש צדיקים גדולים מאוד, שהם אוחזים במדרגה השנייה של, של הדעת הזאת. בדרך אגב, בזה, הזכרנו את זה לפני כמה זמן, לפני כמה חודשים, יש ספר שנקרא אור יחזקאל. זה של, היה משגיע של ישיבת פונוביץ', רב חזקאל לוינשטיין, היה צדיק מאוד מאוד גדול, בערך לפני 40-50 שנה הוא נפטר. למעשה כמעט כל הגדולים, הליטאים, היו תלמידים שלו. אז הוא כותב בספר, יש לו ספר אור יחזקאל שיחות אלול. לכן בגלל שלא מאמינים לי בדרך כלל, שהוא באמת כתב את זה, אז אני אומר זה בדף סמך זין, באור יחזקאל שיחות אלול. נסתכל שם. אומר רב חזקאל לוינשטיין כך, הוא אומר, אלול זה הכנה להתבונן, להבין, להשיג את במלכות השם. אז הוא אומר, מהי מלכות השם? הוא שואל את השאלה, מהי מלכות השם? אומר הרב חזקאל לוינשטיין, ויש שאומרים שכך, מלכות השם זה להאמין שהקדוש ברוך הוא משגיח ומנהיג כל דבר ודבר. או הקדוש ברוך הוא רואה אפילו עלה נופל, הקדוש ברוך הוא רואה שעלה נופל. אדם עושה כך, הקדוש ברוך הוא רואה שאדם עושה כך. אומר רב חזקאל לוינשטיין, וזה לא נכון. לא זה מלכות השם. אומר, זה לא שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל דבר ודבר בהשגחה פרטית, אלא הקדוש ברוך הוא מהווה את המציאות הזאת כל רגע ורגע להיות. זה לא שיש מציאות נפרדת, יש את הקדוש ברוך הוא ויש מציאות, והקדוש ברוך הוא משגיח על המציאות. אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו מהווה את המציאות להיות בדיוק כפי שהיא. אומר רב חזקאל לוינשטיין, אז הוא מקשה על עצמו קושייה. אומר, גם כל מעשי האדם, הקדוש ברוך הוא מהווה אותם. מיד שואל רב חזקאל לוינשטיין את השאלה הזאת, ואם כך, על מה יענישו את הבן אדם? אם אתה אומר שהכל הקדוש ברוך הוא מהווה, על מה יענישו אותו? זה הוא בעצמו שואל את השאלה הזאת. אומר רב חזקאל לוינשטיין כך, יענישו את האדם על זה שנדמה לו שהוא עשה עבירות. שמעתם פעם תירוץ כזה? הראיתי את זה לכמה תלמידי חכמים ניטאים, הם אמרו לי, אנחנו לא מאמינים שזה כתוב, זה דף מוטעה. זה הגעה מוטעת בספר, בספר הזה. אבל רב חזקאל לוינשטיין כותב את זה. הוא כתב את הדבר הזה. הוא באמת קשה מאוד להבין איך רב חזקאל לוינשטיין אומר, מענישים את האדם על זה שנדמה לו שהוא עשה עבירות? איך זה יכול להיות כזה דבר? לא. רגע, עכשיו בוא נראה מה באמת עומק מה עומק דבריו, הדברים שלו עמוקים מאוד מאוד, בוא נראה מה עומק דבריו, על פי התורה הזאת של רבנו, אנחנו יכולים להבין ביוק מה שרב חזקאל שטיין אומר, אומר כך, כשאדם עושה תשובה, והוא נמצא במקום הראשון, במדרגה הראשונה, אז על, על העבירות שלו, שהוא לא עשה עליהם תשובה, הוא יענש, ועל המצוות שהוא עשה, הוא יקבל שכר, למה? כי זה אדם בא לשמיים לפי הדעת שלו, לפי ההשגה שלו, אתה רואה שעשית עבירות, אם התחרטת, מוחקים לך את זה. אם אדם לא התחרט, אז יענישו אותו. האדם עשה מצוות, הוא יקבל על זה שכר. ככה אדם בא לשמיים.
אומר רב חזקאל לוינשטיין, כשאתה נמצא במדרגה הראשונה של התשובה, אז עדיין יש לך מצוות, ויש לך עבירות, יש לך שכר, ויש לך עונש. אם נעשית תשובה, אם חיכו לך את זה. אז זה בסדר, יש תשובה בעולם. אבל לפי הבחינה של המדרגה השנייה, מה מתברר שהמדרגה הראשונה זה? עדיין מדמה. נדמה לך שעשית את הדברים האלה. כי במדרגה השנייה כבר מתברר שהכל הקדוש ברוך הוא עשה. באמת האדם, איך שאדם בא לשמיים, ככה דנים אותו. אם אתה בא עם הדעת הזאת, אז דנים אותך לפי המצב שלך. זה, מש, זה עומק דברי רב חזקאל לוינשטיין. הוא אומר שמענישים את האדם על זה שנדמה לו שהוא עשה עבירה, למה? הכוונה שאתה במדרגת הדעת הראשונה, התשובה הראשונה. לפי זה, יש לך דין, עונש וכן הלאה. אבל באמת מי שזכה לעלות למדרגה השנייה של התשובה, שמברר כבר את העושה תשובה שגישם רוממות או אלוקותו, שנדמה לו שהוא עשה, עבירות או מצוות, אומר רב חזקאל לוינשטיין, על זה אין לך באמת שום דין, כי אתה לא עשית כלום, אתה יודע שלא עשית כלום, לכן אין לך שום דין. מה עם השכר? אוצר מתנת חינם. זה עומק דברי רב חזקאל לוינשטיין. לכן בכלליות, זה כך, התשובה, יש תשובה במדרגה ראשונה שוודאי אנחנו צריכים לעשות אותה. חטאתי, אביתי, פשעתי. שאדם מבקש סליחה על חטאים וכן הלאה. זה ודאי צריך לחוז את זה. ויש צדיקים שזכו למדרגה השנייה שהם עושים תשובה על זה שהיה נדמה להם. לפני כמה שבועות שאל אותי מישהו שאלה. הוא אמר לי, האם מה שרבן אומר פה, שיש תשובה במדרגה שנייה, זה מדובר רק על צדיקים גדולים? זאת אומרת, לנו אין שייכות עם זה? אומר, לי ברור, אמר לי, לי ברור שאני במדרגה הראשונה. האם זה אומר שאין לי שום שייכות עם המדרגה השנייה? אז אמרתי לו, באמת שאלנו מאוד נכונה. האם יש לנו קשר, שייכות, עם העבודה של המדרגה השנייה? התשובה היא שכן, שיש לנו קשר עם, עם הבחינה הזאת. מתי? ובאיזה אופן? שבשעה שיש מצבים שאדם, זה נקרא, כמו שכתוב בתורה, סגר עליו המדבר. סגרו עליו את כל הזה. פתאום אדם מרגיש שהוא הכי גרוע בעולם, והחושך, בימש חושך, ומכל הצדדים הוא מרגיש, הכל לא בסדר, הכל, הוא לא טוב, הכל, מסביבו הכל לא טוב, המציאות לא טובה, שום דבר לא טוב. ואז האדם נכנס לכבידות, כבידות הלב בהתחלה, כבידות הלב וכן הלאה וכן הלאה. יש שלב בזמן הזה, יש מצב ויש שלב בזמן הזה, שהאדם חייב לעזוב את הקומה הראשונה של התשובה, ולעלות לקומה השנייה של התשובה. מה הבחינה? אם מתקיים באדם וימש חושך, אדם צריך ללכת לקומה השנייה ולהגיד לקדוש ברוך הוא, להגיד לך את האמת, פה, עכשיו אני בכזה חושך, אני אומר לך את האמת. אני לא עשיתי כלום, אני לא עושה כלום, אני לא עתיד לעשות כלום, כי רק אתה אין עוד מלבדך, אני בכלל לא מציאות. אין לך בכלל, אין לי מה לבוא בטענות על עצמי, ואין לי מה להתבונן, לבוא בטענות לאף אחד. אתה עשית את הכל, ואתה עושה את הכל, ואתה תעשה את הכל, וכל מה שאתה עושה הכל לטובה, אז עכשיו לא אכפת לי שום דבר. כבר לא מעניין אותי שום דבר. אז מה, אז טוב, אז כשאדם הגיע במצב הזה, מה הוא צריך לעשות? אם הוא הגיע למצב הזה, שבגלל החושך הגדול, הוא עלה לקומה השנייה ואומר לקדוש ברוך הוא, אתה עשית את הכל ואתה עושה את הכל והכל לטובה, אז מה נשאר לו לעשות? מה אתם אומרים? רק לרקוד. מה אכפת לו? הכל טוב, זה כבר לא משנה לו. הוא מסיר מעליו כל אחריות, אין שום דבר. כי באמת לא עשיתי כלום, ואני לא עתיד לעשות שום דבר, אז רק נשאר לי לרקוד. אז צריך לסגור את הדלת ולהתחיל לרקוד, רק לסגור את הדלת שלא חשבו שאתה משוגע. כי בכזה מצב, הכל חושך והכל לא הולך טוב, ואתה רוקד, אז אתה לא אדם נורמלי. זה העניין שברסלב, בגלל זה היו ברסלב תמיד לא נורמליים, בגלל מהסיבה הזאת. אז אדם מתחיל לרקוד, אדם מתחיל לרקוד. כשיש דין קשה בעולם או על האדם, האדם העצה האמיתית, תעלה לקומה השנייה. תעלה לקומה השנייה ותרקוד, שם רק ריקודים. אתה לא צריך לעשות שום דבר. ולהגיד לקדוש ברוך הוא, רגע, היצר הרע יגיד לך, מה אתה השתגעת? מה זאת אומרת? אתה עשית עבירות. שהיצר הרע יבוא יגיד לו, בקומה השנייה, במצבים האלה הכוונה, שבימש חושך, שהיצר הרע בא ואומר לנו, עשינו עבירות, אתם יודעים מה צריך להגיד? לא. אין לך בכלל מה לדבר איתי, אתה יודע למה? כי אני לא עשיתי עבירות. אתה יודע מי עשה את זה? הקדוש ברוך הוא עשה. כי הוא עושה הכל, אז הוא עשה את זה. מותר לעשות כזה דבר? רגע, מותר לעשות כזה דבר? אומרת הגמרא במסכת ברכות, דף למד, עמוד ב', בשעה שהיה דין קשה על עם ישראל בקרמל, אז אליהו הנביא ראה שאי אפשר לבטל את הדין, יש קטרוג מאוד קשה, עובדי עבודה זרה. מה אליהו הנביא אמר לקדוש ברוך הוא? אתה סיבת את ליבם אחורנית. אומרת הגמרא, מניין שהקדוש ברוך הוא הודע לאליהו הנביא שנאמר,
ואשר הרא אותי. זה, פה אנחנו לומדים את היסוד הגדול הזה, שיש יש מצבים, מותר לנו, לא רק מותר לנו, באמת זה ההצעה האמיתית, תעלה לקומה השנייה, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני מתחילה, אני אף פעם לא עשיתי כלום, אני לא עושה כלום, אני לא עתיד לעשות כלום, אתה בן כבר עושה את הכל, אני אומר, באמת, כל מה שאתה עושה הכל לטובה, לא משנה אם אני משיג את זה או לא, מה נשאר לי לעשות? לשים מוזיקה ולרקוד. גם בשלושת השבועות מותר לרקוד במצבים האלה. זה מצווה, תריב את הרגליים מהקרקע. ואז עושים את התיקון הכי גדול, כי הרגליים בקרקע, מה מונח על הקרקע, על האדמה? מה מונח? העקביים, נכון? זה היה, אז מרימים את העקביים. כי ברגע שאנחנו עצובים ובחושר ובדיכאון, זה נשיכת הנחש. ואיפה הוא נושך אותנו? בסוד האדמה, ארורה האדמה בעבורך. זה הדמיונות שיש פה משהו רע. זה דמיונות שיש חושך. אז האדם קופץ, הוא מרים את העקביים מהקרקע, צריך לכוון את הכוונות שכתוב בשאר הכוונות. להרים את כל העצות מהדמיונות שיש פה משהו בעולם הזה. למה? אין פה שום דבר, הכל לטובה. אז זה מה שרבנו אומר, מה שרבנו אומר פה בתורה ו', זה שייך גם אלינו. זה עצה ששייכת גם אלינו, מה שרבנו אומר, הקומה השנייה. מתי מותר לנו לעלות לשם? ברגע שאדם מרגיש שהכל חושר והכל לא טוב, ושום דבר לא הלך, הוא לא בסדר, אשתו לא בסדר, הילדים לא בסדר, ההורים שלו לא בסדר, זה מגיע כמה דורות אחורנית לא בסדר, החברה לא בסדר, אפילו נתניהו לא בסדר, כל העולם כבר לא בסדר, הוא כולו בחושר, הגעת למצב הזה, תעלה לקומה השנייה. זה העצה הלכה למעשה, זה שולחן ערוך, קיצור שולחן ערוך, הגעת למצב הזה, תעלה לקומה השנייה, תגיד לקדוש ברוך הוא, בוא אני יושב ביני ובינך, בוא אני רוצה להגיד לך את האמת. אתה עשית, אתה עושה, אתה תעשה, כל מה שאתה עושה, הכל הכל לטובה, כל מה שנשאר לי רק לשים מוזיקה ולרקוד. להקפיד בריקוד, להרים שתי רגליים באוויר. אבל זה לא קצת סותר בין כל תורת הארי שיש סדר זיתונים, לא סותר. אני לא יכול כרגע להיכנס למה, אבל זה בכלל לא סותר. יש אין ספור מצבים. לא שתי מצבים, אין ספור מצבים. אתם רוצים להיכנס לתורת הארי, אז בואו ניכנס. בואו נגיד משהו שקשור לזה. אוקיי, לא, תראו, לכן אמרנו, מתי האדם עולה למקום הזה, וימש חושך. ופה צריך האדם להיות חכם, אבל, אוקיי, בשבוע הבא, בתחילת השיעור תשאל את השאלה הזאת, אני רוצה קצת להסביר בזה, ולא רוצה כרגע להיכנס לזה. צריך קצת הסבר, זה נקודה חשובה מה שאתה שואל, צריך הסבר. יש, אתמול היה יורצייט, יום הפטירה של רבי צדוק הכהן מלובלין. אז היה אחד הצדיקים הגדולים, היה גם מאוד קשור עם רבנו, רבי צדוק. אז הוא אמר איזה נקודה נפלא, חידוש נפלא, נגיד זה בשמו שזה קשור לפה. אומר רבי צדוק, אנחנו רואים מכתבר הארי, גם הזוהר והארי וכל המקובלים, יש כזה דבר שנקרא פעולה בשמות קודש. הכוונה, זה מה שהמקובלים קוראים לזה ייחודים וכוונות. למעשה, עיקר הייחודים, עיקר הכוונות זה מה שמובא גם בהרבה מאוד סידורים, בפרט בסידורים הספרדים, זה נקרא ייחוד הוויה אדנות. אנחנו, יוד קי וו קי עם המילה אדנות. אנחנו רואים הרבה פעמים שזה משולב, נכון? היוד, השם הוויה עם האדנות משולב. יוד א', ה' ד', ו' נון, ה' יוד, זה שילוב של הוויה אדנות. לפי ספרי המקובלים, כמעט כל העבודה שלנו בעולם, כל העבודה שלנו בעולם זה ייחוד הוויה אדנות. הרבה שואלים, מה הכוונה הלכה למעשה? כי נסביר שהשמות של הקדוש ברוך הוא, המשמעות שלהם, למה יש לקדוש ברוך הוא כך הרבה שמות? א' ד' נ' י' י' כ' ו' כ', יש שם אלוקים, שם צבקות ועוד. למה צריך כל כך הרבה שמות לקדוש ברוך הוא? נקרא לו שם אחד, וזה נדע, הוא המלך, אנחנו מתבטלים אליו. השמות,
השמות של הקדוש ברוך הוא, הם מרמזים, מלמדים אותנו על סדרי הנהגה שונים שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. מכיוון שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בסדרים של הנהגה, לכן לכל סדר יש את השם שלו. אם זה חסד, יש שם של חסד. אם זה גבורה ודין, יש שם של גבורה ודין. זה רק דוגמה אחת. יש לכל סדר הנהגה של הקדוש ברוך הוא, יש שם שמיוחד על הסדר וההנהגה הזאת. זה יסוד שמובא הרבה בספרים הקדושים. אמר רבי צדוק הכהן מלובלין דבר נפלא מאוד. מה זה שם אדנות? איזה סדר הנהגה זה שם אדנות? א' ד' נ' י'. מה זה שם אדנות? אומר שם אדנות זה שאדם, המילה אדנות זה מלשון אדון. יש לנו אדון. אנחנו עבדים, בנים, נתינים, נבראים, נוצרים של הקדוש ברוך הוא. יש מלך ויש אותנו ואנחנו עובדים אותו. זה נקרא שם אדנות. שהשם אדנות זה בעצם המושג שאנחנו מקבלים על עצמנו את המלכות של הקדוש ברוך הוא. זה אלף דלת נון יוד. זה שם אדנות. מה זה שם הוויה? אומר רבי צדוק, שם הוויה זה שהוא מהווה את כל הבריאה. וזה היה, הווה ויהיה. זאת אומרת, כל רגע ורגע הוא מהווה את כל הבריאה. שימו לב, בשם הוויה יש מציאות שאנחנו עובדים אותו? בשם הוויה. למה לא? כי הוא מהווה אותנו. שימו לב, הוויה והדנות זה בדיוק השתי המדרגות של התשובה שדיברנו קודם. הדנות זה ההשגה שאנחנו עובדים אותו כנפרדים, וההוויה הזה אנחנו מבוטלים אליו כי הוא מהווה אותנו. מה זה הוויה והדנות? זה שתי מדרגות של השגה בדעת שלנו. מה כל עבודתנו בעולם הזה? להאיר שם הוויה אל שם הדנות, שזה הסוד של שילוב הוויה הדנות. שההוויה זה הביטול השלם, הדנות זה העבודה שאנחנו מקבלים על עצמנו את המלכות שלו. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, כל עבודתנו בעולם הזה זה להאיר שם הוויה לשם הדנות, את הביטול השלם לתוך הנפרדות. זה בדיוק מה שרבן אומר בתורה הזאת. זה שתי המדרגות של התשובה. המדרגה הראשונה של התשובה זה, עדיין אנחנו נפרדים, אנחנו עובדים אותו כנפרדים. במדרגה השנייה של התשובה, שזה מה שאומרנו, זה נקרא לגשם את רוממות אלוקותו, זה השגה, זה נקרא השגה של שם הוויה, שהוא מהווה אותנו, היה הווה ויהיה, שאנחנו כולנו מבוטלים אל הקדוש ברוך הוא. כל עבודתנו זה להעלות את עולם הנפרדות בדעת שלנו, הדעת הנפרדת אל הדעת של האחדות של הביטול. זה עומק הדבר שנקרא הייחוד של שם הוויה ושם אדנות. לכן, אנחנו צריכים לדעת שלפעמים האדם מונהג משמיים בשם אדנות, ואז הוא מרגיש את הנפרדות, ולפעמים משמיים אדם מונהג בשם הוויה. זה כך הקדוש ברוך הוא קובע. ועבודתנו זה תמיד לחבר את שתי ההנהגות האלה, להאיר מהביטול השלם אל הנפרדות. וזה עומק כל הייחודים, כל הכוונות עומדים על הנקודה הזאת. מאוד מעניין פה זה שמתי אנחנו יכולים להתחבר עם שם הוויה, עם הדעת הזאת שאין עוד מלבדו והוא עושה ומהווה את הכל, מתי? וימש חושך. דווקא שאדם בחושך גדול, אז, שימו לב, אז הוא יכול לעלות לשם הוויה. זה רואים כמה שאדם, מה שאומר, הגמרא אומרת, רבי יהושע בן לוי אמר, עולם הפוך ראיתי. פה אתה בחושך הכי גדול, עכשיו דווקא אתה יכול להתחבר עם המקום הכי גבוה. אתה לא בחושך הכי גדול, אתה לא יכול להתחבר במקום הזה. אתה צריך לעבוד אותו בשם אדנות. כלומר, לעבוד אותו כנפרד, למסור את הנפש. אבל כשאדם בחושך גדול, שם דווקא אתה עולה למקום הכי גבוה. זה בחינה של עולם הפוך ראיתי. אבל הכוונה שאנחנו רואים בסידורים, שם הוויה ושם אדנות, זה כל הזמן להאיר מההשגה השלמה של הביטול, שזה המדרגה השנייה של התשובה, אל המדרגה הראשונה, אל הנפרדות. לכן, זה גם הסיבה העמוקה, שאנחנו לא, אסור לנו להגיד את שם הוויה. אנחנו לא אומרים, גם אנחנו רואים בספר תורה או בתפילה, שאנחנו רואים שם הוויה, מה אנחנו אומרים? אנחנו לא אומרים יותקה ויפקה. לא, אם אנחנו מתפללים, מה אנחנו אומרים? או קוראים בתורה? קוראים לזה אדנות. שימו לב, אסור, למה אסור להוציא בפה שם הוויה? כי עדיין לא השגנו את שם הוויה. כי באמת, באמת, עדיין לא השגנו בשלמות שם הוויה, לכן אסור לנו להגיד את שם הוויה, אנחנו צריכים להגיד שם אדנות. כי הדיבור זה לפי ההשגה של האדם. לכן גם אם כתוב בתורה, הבעל קורא בתורה, הוא מגיע לפסוק שכתוב שם הוויה, איך הוא קורא אותו? הוא לא אומר הוויה, הוא קורא אדנות, נכון? ובתפילה, ברוך אתה השם, מה כתוב בסידור? שם הוויה, מה אנחנו אומרים? אדנות, ברוך אתה, אומרים אדנות, לא אומרים שם הוויה. למה אסור לנו להגיד שם הוויה? מכיוון שאין לנו את ההשגה הזאת של הביטול השלם. אנחנו נמצאים עכשיו בעולם הנפרדות, לכן אנחנו לא יכולים להגיד את שם הזה. אבל מזה שזה כתוב, אבל כן כתוב, כותבים ולא אומרים,
שם הוויה, זה מרמז על הבחינה הזאת שלפעמים יש מצב, היה ממש חושך שאנחנו כן יכולים להשיג, להגיע לשם הוויה. לעתיד לבוא, באמת יגידו שם הוויה, לא יגידו שם אדנות. אדרבה, נעלה לאצילות, כלומר, זה, אצילות זה המדרגה של הוויה, השם, של הביטול השלם, ואז נוכל להגיד את שם הוויה. כמו שהכהן הגדול היה ביום הכיפורים, היה אומר, השם היה אומר הוויה, לא אדנות. למה? כי קדושת יום הכיפור בבית המקדש, והכהן הגדול, אז היה הערה גדולה מאוד משם הוויה. היה כזה הערה גדולה שלכן הכהן הגדול היה מותר להגיד את זה. ויצא, כמו שכתוב, שאומרים את זה בתפילות של יום הכיפורים, ויצא בסילודין מפיו השם המפורש. מה זה השם המפורש? יודקי ובקי. זה נקרא השם המפורש. היה יכול להגיד את זה. בגלל גודל הקדושה של יום הכיפורים. וברגע שהם משיגים את שם הוויה, מיד כל מחילת האבונות. למה? כי בשם הוויה אין אבונות. לכן ביום הכיפורים הייתה הערה משם הוויה. אז הכהן הגדול היה, אומר את זה. את השם הוויה, וזה היה נמחלים כל אבונות ישראל. כי כל פעם שאדם משיג בשם הוויה, נמחלים האבונות. כי שם אין אבונות. זה מה שהרבן אומר, שלעתיד לבוא, נשיג את שם הוויה, אז לא יהיה אבונות לעם ישראל. אבל עכשיו אנחנו נמצאים בעולם הנפרדות עדיין, ועולם הנפרדות בכלל בדעת שלנו, ועבודתנו זה תמיד לעלות, ולעשות את האיחוד של הוויה אדנות. היא רוצה שנזכה לזה.